Anfang ist den Nigen Hayadur von uns Eizo und mit der Studie. Am soll werden Bepeil, sei der Tufer und sei der Joku und noch mehr Bepeil, also Kolam Ores, Kimonu Kei. ערב טוב לקהל הקדוש. ערב טוב, כבוד הרב זיידה, אתה בשידור, אני בשידור. מה קורה? לא שומע אותך. הנה כבר, נהיה מוכנים בעזרת השם. הכנתי את הבת הרוחנית שלי בגיל 16, הכרנו את הניגון הזה בחופה שלה. היום יש לה 6 ילדים, ברוך השם, היא נשואה לחסיד לילו. גם הולכת בתכלית הצניעות, כי זה החילוק של קיבלה ממנו. ערב טוב, הרב יגאל יהודי, ועדות חסידים. ערב טוב וברך. חסידים לרבי, י"א שבט, יום ההילולה ויום הנשיאות. יום הנשיאות, כן. יום הנשיאות. יום הנשיאות.
העברת הנשיאות וקבלת הדברים במאמר של הרבה, יש בני ישראל בי' שבט, שהוא קיבל שנה אחרי זה, קיבל בגילוי את הנשיאות שהועברה אליו עם העברת הנשיאות, כן? ואלה דברים שאיתם אנחנו הולכים ולאורם אנחנו חיים. הדברים האלה לא ימושו מאיתנו. אני מציע היום קצת לדבר על הדבר הזה, על המיימר המאוד תמציתי שאמר רב בני ישראל, טוב שין יוד א' בוסי לגרני, כן, כשהוא מתייחס שם למיימר שאמר דר פרידיקי רבה שנה לפני זה, כן, לכבוד יום היורצייט של סבתו, ומדייק שם דיוקים. יש שם דיוקים חשובים. נתחיל מהסוף, כדרכנו, אנחנו הרי יהודים, כן. רק רגע, לפני שאני אתן לך, בבקשה. בנזח מידם רבן, כן. אז יש פה דבר מעניין מאוד בעניין הזה של אמירת המאמר, וגם המאמר הזה שהזכרת, שגם בהשגחה פרטית שמעתי הקלטה של זה, שממש הרבי מתייפח בעניין הזה, וצריך לבאר את העניין הזה. ואז העניין הוא ככה, שבעצם אמרת שהרבי הקודם כתב את המאמר הזה, ליורצייט של הסבתא הרבנית רבקה, הרבנית של הרבי מהרש, אמו של הרבי הרש"ב. אבל כשמסתכלים בגוף המאמר, רואים שבעצם הוא כתב נבואה. הוא מתחיל עם המאמר, באתי לגני, שהצדיק השביעי מביא את השכינה בתחתונים. וזה היום שהוא נתן את זה ממש בשבוע של ההסתלקות, הוא נתן את זה וציווה לחלקו בי' שבט, ליום ההסתלקות של עצמו. אנחנו רואים דברים ברומו של עולם, דברים שצריכים פשוט להתמלא רטט וזיע מול הדבר הזה. זה משהו כמו בסדר גודל של מעמד מתן תורה, כן? המאמר שהרבי אומר, והוא מופץ, זה לא מה שאומר בנבואה לאיזה אירוע, אנחנו רואים פה את יד בורא העולם בכל המהלך הזה, של העברת הנשיאות, של אמירת המאמר הזה, ולרגל איזה מאורע זה היה, שהיה לפני דורות, כן? והרב אומר, כן, העניין של הרבנית רבקה, הידועה, בסר אסום צוליב דבנן, נדבנן צוליב אסום, כן? אז בכל אופן, במאמר בעצם פה, הוא אומר, ביום הזה, בא הצדיק השביעי, זה בעצם מה שהוא אומר. אנחנו רואים וזה מתרחש, זה מתרחש ממש. זה מתרחש באותו יום שהוא אמר את המאמר. כל כלל ישראל. כן, הוא כתב את זה מראש, שנחילק לי' שבט, ובו הוא מביא את המאמר על העניין של הצדיק השביעי, ועל זה מתמקד הרבי, הוא כולל את עצמו, בעצם הוא הנשיא השביעי, ופה יש בעצם, אנחנו רואים, יש פה 7 רועים מאדמו"ר הזקן, שחוזרים על עצמם בגאולה, ולזה אנחנו מצפים, שכבר תהיה התגלות הנשיא האמיתי של עם ישראל. אבל אנחנו למצער, אנחנו החסידים, כן, אשרנו וטוב חלקנו וכו', כמו שכן, ביום מתן תורה, כלל ישראל מזדעזע ועומד מול המעמד הזה, ככה אנחנו צריכים להיות שבט כל שנה, זה לא להדליק נר יורצייט, לעשות ככה פרברנגן טוב מתמשקה, זהו העניין של י' שבט, מתמשקה, וכמה אנחנו חכמים, כן, וזה, ועוד המריבות הגדולות, לא יודע אם זה היום מתקיים, אני 14 שנה חי בארץ הקודש, היו שם מריבות גדולות בין ה-so called משיחיסטים, ו-so called אנטי-משיחיסטים, מי מהם יותר, וזה, ממש, דברי בלע והבל, ומזה צומח כל הרוע הזה של הממסד שהחליט שהוא הנשיא רחמנא ליצלן השמיני הקולקטיבי, כן, במקום רש בני ישראל, כן, כי אנשים בכלל לא הבינו את גודל המעמד הזה ולא היינו בדברים. עכשיו, אם
המיימר הארוך שאמר פרדיקי רבי, המיימר האחרון שאמר מול עינינו, עוד לומדים אותו איכשהו, המיימר הקצר הזה שאמר רש בני ישראל עם קבולת הנשיאס בגילוי, כן, כעבור שנה. בכלל לא מדייקים פה את הדיוקים המעניינים. אז בכל אופן הסוף קצת ידוע, כן, דור השביעי וניסקה זנזך מדם רבן דו למטו. אין הגוף למטו מעשור התפוחים, והוא יגולנו. בזה נחתמים כל המחלוקות בין משיחיסטים והפך מזה וכל הדברים, כל מי שהוא חסיד חב"ד או מאמין בדברי רש בני ישראל. והיו גם אנשים מעמיקי ראות שאחרי המיימר הזה אמרו, הרבי חושב שהוא משיח. כן, טוב, אז בסדר, הוא נכון, כן, הדור השביעי לא בוחרים, מי שבדור השביעי והשביעי לנשיאי חב"ד זה דור הגאולה, כלומר אין פה תחלופת דורות. מתי תגיע הגאולה? הרבי זעק שתגיע משהו יותר קרוב לסטן, אבל הוא גם מאוד מאוד הזהיר לא לטעות שהגאולה זה מה שאחרים אומרים שזה גאולה או התחלת וכל השטויות האלה, כן? ולכן הדגיש את העניין של שכינה. שכינה שהולכת ומסתלקת מחטא עץ הדעת, מחטא אדם הראשון, ומאברהם אבינו היא יורדת למטה, כן? כל הדברים האלה הרוחניים, כן? האדוקים והמפגרים, כלשון אחינו הטועים, כן? והטועים שהם לא אחינו, ומאחינו הטועים שהם שונאינו, כן? כל הדברים האלה, זה מה שאנחנו יודעים. לא מהלכי האומות על הצהרות חלפור, ולא כל השטויות האלה, זה בכלל לא שייך לעניין של גלות וגאולה. אני חושב, זה הדבר הראשון צריך ללמוד מזה. בכלל לא שייך, כן? עניין של שכינה, עניין של עבודתו של אברהם אבינו, עניין של תורה ומצוות שנתנו לכלל ישראל, ועניין רצון הבורא שהתגלה גם עבור כל בני נוח. ולכן גם הנשיא השביעי כמה וכמה פעמים, אם אנחנו מעיינים בספר הקודש יום משיח הגאולה, יש שם כמה פעמים, אני חושב יותר מעשיריות פעמים, שמוזכר עניין של מצוות בני נוח, שכיוון שהיום היהודים לא נרדפים בשל דתם, או לפחות לא יותר מאשר דתות אחרות באותן מדינות שהדת נרדפת על עצם אמונה בבורא עולם בצלם אנוש, כן, שברא אותו אלוקים. כי זה כבר מדינות המערב הקולקטיבי, כבר הדת שם נרדפת. אבל הדת היהודית אולי גם אפילו במצב עדיף לעומת האחרות, שצריכים לדבר על ענייני בני נוח. ובכלל, גם נעלם, כל המשיחיסטים, הפכו את זה לצחוק, צחוק גדול, כן? משווקים אוויר מארץ הקודש, מים מארץ הקודש, מה לכם משיגים גבול של הנוצרים? שהם יתעסקו בזה, מה לכם? דברו על ענייני בני נוח, דברו על עניינים, חס ושלום, היום שבמערב הקולקטיבי רומסים ברגל גאווה ובוז, בכלל נעלם. היה דבר מעניין, פה אצלנו יש הרבה מקומות קדושים וציונים קדושים של גדולי ישראל מכל מיני חוגים. יש פה גם של בית סלונים, וביקרו פה, מבקרים פה חסידי סלונים, בנו איזה מתקן שם, ברוך השם שיהיו בריאים, יהודים נחמדים מאוד, כן, דוברי שפת הקודש יידיש וכו'. ושוחחתי איתם על עניין מדינת בלרוס, מדינת בני נוח, דחן, כן? והם לגמרי, הם חיים מפי תעמולת הזוועה של המערב, הכופר והבועט והרומס, כל דבר טוב של יישובו של עולם שיש בעולם הזה היום, כן? ומה קורה? אני אומר להם, סטייץ', לפרום העידון, אתם יודעים שכאלה וכאלה דברים נעשים, כן, שמה, ונגעתי בעניין של סירוס ילדים בארץ ובארצות המערב הקולקטיבי, שזה נעשה מטעם הממשלה ובריש גלי וכו'. אז הם צריך כלומר,
זה אתה חושב הסיבה שכאילו הדמוקרטיה לא טובה? אנשים חיים בעולם מושגים מטורף. כלומר, במקום מושגים של יישובו של עולם, ואיך בכל אופן אנחנו יהודים אדוקים, דואגים שהשכינה תהיה כאן, ובאיזה עניינים אנחנו צריכים לפעול, לדבר, לעורר, לפחות לא לקדש את הג'הנם, כן? לא להגיד שהוא טוב ועדיף על משהו, בכלל, כן. אבל בסדר, אלה לא חסידי חב"ד, אבל חסידי חב"ד, שכולם קראו לפחות פעם בחיים את המיימר הזה שאמר ריש בני ישראל ביום קבלת המשיח בגיוס, צריכים להבין, חוץ משכינה, חוץ מרצון השם, אין שום דבר, אין לנו שיקולים אחרים. כן, וזה כל העניין, שהרבא מדבר פה על עניין של חטא עץ הדעת, וסילוק השכינה למעלה, והורדתה מאברהם אבינו, ושביעי חווין, נשיא חב"ד השביעי, לא מדבר בכלל שום עניין אחר. בזה אנחנו רואים את ההבדל, מול אחינו הטועים, המכונים אנשי המזרחי, או אנשי שיטת ההתחלתא, כי הרב שלהם, שהוא היה, אמנם כן, היו לו יחסים טובים גם עם רבותינו נשיאנו, בסדר, כי באמת, רבותינו נשיאנו כיבדו כל אדם יהודי שהוא לא... שהוא לא בועט ביהדות שלו, כן, בריש גלי. וגם על הבועטים לימדו רחמים, וגם אמרו לעמוד נגדם, כן, לא היה להם שום התפעלות מאנשי יפסקציה, מרודפי הדת, ממרשעי ברית מזרע ישראל, כן, והרבה חופש ניתן להם, כן. ורבותינו נשיאנו לא יכלו לנגוע ביד כל רשעי הגויים, ואלה עשו גם את זה, כן, כידוע מפורסם. בכל אופן, אז הוא היה רב גדול, הוא אמר שמדינת ישראל תהיה אדום כיסא השם בעולם. עד כדי כך הלאומנות, ההתאפסות ללאומנות, כן, תפיסת האומה היהודית כלל ישראל, שנאמר שאין אומתנו אומה, אלא בתורותיה, תורה שבעל פה ותורה שבכתב. גם היה יהודי תלמיד חכם וצדיק, הרב יצחק ברויר, מגרמניה הרחוקה, מרוחקת, אבל היו להם מושגים בסיסיים חזקים מאוד, כמו שמתאר אחד מרבותינו נשיאנו, שרב שמה בגרמניה, כן, רב חרדי, נכנס אליו, והיו הרבה מדברים איתו בדברי תורה, משוחחים בדברי תורה, אבל כשהוא הביט בענייני פנימיות שלו, אז הוא אמר בהתפעלות עצומה, אומר, Sie haben mit מלוכים ונשומס צוטוין, או אתה עוסק בעניינים נעלים מאוד, אנחנו לא עוסקים בעניינים האלה, יודעים שהם עניינים נעלים מאוד, כן? לא צוחקים על זה כמו שצחקו המסנגדים הנבערים מדעת בעיירות ליטא, כן? בצפון פולין, כן? זה עניינים נעלים. אז הוא אמר, אם אתם רוצים להגדיר את כלל ישראל כאומה, בסדר, כן, היא אומה, אבל המאפיין הלאומי שלה זה התורה הקדושה. התורה הקדושה היא המאפיינת את עם ישראל, לא שפה, לא עבר מפואר כמו אצל אומות כאלה או אחרות, בטח לא בניין הארץ, כן, בכוח הנשק ובכוח הטרור ובכוח הפיצוצים, ואלה בפצח מפסחים, כן, ועכשיו מראים לציונים בפנים במה שהם התפארו. אז הרצחנות של העולם הערבי, שנגזות על הרצחנות מה שמכונה הפלסטינאית, אבל זה כל הפיצ'פקס, הארגונים והתנועה העולמית, והטרור שאומרים שהוא לא טרור, וכל הדברים האלה. כן. עכשיו, אז מה זה אדום כיסא השם בעולם? מה זה הביטויים האלה? לנו יש מושג של שכינה שצריכים להחזיר אותה לקבמה בתורה ומצוות, בזה שפועלים אומות העולם, גם כשיש בורא עולם, יש רצונו של בורא עולם, אין שום דבר חוץ מזה, אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. עכשיו, הרב הרש"ב היה מתנגד חריף מאוד לציונות, הרב הריי"צ היה מתנגד חריף מאוד לציונות,
וכשגורלו של היישוב היהודי כבר עמד על כפות המאזניים, אחרי כל המהלכים שיזמו ולא יזמו, נסחפו לתוכם, בריטניה וארצות הברית וברית המועצות, אז הוא אמר, די הבית סכנית, אבל זה מה שחשוב, דעתי לא משתנה. רק הזנת שמה צריך לתמוך בעניינים שיעזרו ליהודים להגן על עצמם. אין בזה שום הסכמה לשום עניין של המדינה הציונית. זה דבר שחשוב להבין. זה התרחש בדיוק באותם ימים שעברה הנשיאות. לכן, חריפים של הרבי רייצלה מונקצ'ר, ידיד נפשו, ראש הקנאים בהונגריה, מנחת אלעזר. אז שם הוא כותב לו גם לגבי התנועות חרדיות, מפלגות חרדיות, הוא כותב, תלת קשרים מתקשרים דה בדה, 3 קשרים מתקשרים זה בזה, אגודה במזרחים ומזרחים בציונים, וכולם כאחד להכחיש התורה, והקלקול שיש מאגודת ישראל יותר גרוע, כי משתמשים בשם התורה, וכולם כאחד להכחיש התורה, והם גזלו את הכשר הרבנים בתרמיתי ותכסיסי הפוליטיקה. כן, הפכו את עניין היהדות, גם הפכו את תנועה של הרבי רייץ לרבי מגור, שאני יש לי שורש בגור, ונקרא על שם חסיד גור, תלמיד של שפת אמת, והוא כתב מכתב מאוד חריף לפקוח את עיניו שהעסקני המפלגות הם לא מבינים למקום טוב, בכלל. הם בני בריתם הפנימית, זה הציונים. הרב הרש"ב התכתב עם מחזיקי דת, והוא כתב להם, עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, אומר, לא יצאו שנים מעטות ותהיה אגודה ציונית. ככה. אמר בנבואה, הרב הרייץ אחרי זה ישר את דבריו. זה צריך להבין, קודם כל, עניין השכינה. עכשיו, אנחנו לא נרחיב, השטן הצליח, או שזה לא השטן הצליח, או שהשטן בעל כורחו הנאמן. קרה מה שקרה, היום יש יישוב יהודי גדול ועצום בארץ, אנחנו צריכים להתפלל עליהם, אחינו כל בני ישראל, העומדים בין הים ובין היבשה, הנתונים בצרה ובצוקה, כן, ממש, זה העניין, כן, ודאי צריכים לראות איך להציל את חייהם, אין לנו כבר שום פתרונות פוליטיים, שהיה נדמה שיש זה שהכופרים האלה בארץ שדרשו את המדינה ואחרי זה עמדו לראשה שהם שייכים להגן על חיי בני ישראל, אז הרב שיתף איתם פעולה בנושא הזה שיגנו היטב על חיי בני ישראל. אני עוד זוכר... הוא דרש מהם, אבל ברגע שהוא דרש מהם, אבל ברגע שהם הפקירו את חיי בני ישראל... ברגע שהוא ראה שזה לא זה, אז הוא אמר, עדיף כבר שלטון אומות העולם. אבל אנחנו היום גם לא נלך לדרוש... שלי לפרק את הממשלה. אנחנו היום לא נציע שום פתרונות, ולא נלך לדרוש שלטון אומות העולם במקום שלטון כזה או אחר, רק להתפלל להצלתם של אחינו בני ישראל. כן, מי שנאלץ עם נשק ביד לעמוד מול אלה שנשבעים שהם הולכים לרצוח יהודים, שהשם יצליח דרכו. אבל לא צריכים דווקא להתלב להיות ביניהם. אלה שנמצאים ביניהם, השם ירחם עליהם כמו כל אחינו בני ישראל. עכשיו, מה שברור שאנחנו כבר הראו משמיים על הארץ. אבל יש פתרון גם. אני רוצה להגיד לך משהו מספר הזוהר, לגבי העניין הזה. תראה, פה הוא אומר לך שזה תלוי בראש העם, יש פה סיפור עם אחאב, אתה מכיר את הסיפור עם אחאב? כן. ברמות גלעד, שהוא נהרג, אתה מכיר את הסיפור איך הוא נהרג אחאב, המלך הרשע? טוב, זה דברים... אז אומר בזוהר... ואנחנו לא נשלוף משם מתכונים להיום. כן, אבל אני דווקא כן הייתי שולף משם מתכון, ברור, שאומר רבי יוסי, הייתי מסתכל בדעתי שאין העולם מתקיים אלא על ראשי העם. אם ראשי העם צדיקים טוב לעולם, ואם לא צדיקים אוי לעולם ואוי לעם. וזה מהסיפור של אחאב, הוא אומר מה הנביא אמת אמר לו,
ראיתי את כל ישראל נפוצים על הערים כצאן אשר אין להן רועה, ויאמר השם לא אדונים לאלה, ישוב איש לביתו בשלום. אז מה הפירוש? הוא אומר, שהוא אמר, אני רואה מה קורה לעם, נפוצו בערים, אז השם אמר לא אדונים לאלה, כלומר, אילו לא היו ראשים לעם, מדרך זו, אם ישובו איש לביתו בשלום. כולם ניצולים עם ראשיהם נתפסים, שהראש יקבל את הדין, ואז כל ישראל ינצלו. ואפילו יהושפט נגזר עליו להיענש, משום שהתחבר עם אחאב, אם לא אותה צווחה שכתוב, ויזעק יהושפט. אז הוא ניצל, מלך יהודה. בגלל הצעקה, אבל בגלל שהוא התחבר לרשע, היה עליו דין. זאת אומרת, זה שלקחנו ראשים על העם, רוצחים, גזלנים, שלטון חמאס, ועכשיו מיד אני רוצה גם להביא לך את הזוהר, לגבי שנבין מי זה שלטון החמאס, אומר את זה מפורש בזוהר גם. כי מלאה הארץ חמאס מפניהם, זה אלה ששמו אותם ראשים על ישראל, 5 מיני ערב רב. אז בגלל ששמים אותם ראשים על ישראל, כולם נתפסים, לכן עם ישראל סובל. אז על ידי זה שאנחנו מוחים ומודיעים שהם לא ראשים שלנו, הגזלנים, הרוצחים האלו, אנחנו לא שייכים אליהם, הם לא מייצגים את עם ישראל, זה שלטון. זה ודאי, לגבי המחאה, ודאי, אנחנו נדבר על זה, אבל... אז בגלל, אז על ידי... לא שיש לנו מרשם, כן. אבל אני רק רוצה, הנה תראה פה בספר בראשית, הזוהר הקדוש מתאר דברים שהיו, מסביר לנו מה אנחנו צריכים לראות שם. אבל שום דרכים מדיניות לא בפנינו, ואל לנו להתייחס אליהם בכלל. היום כבר לגמרי לא ברור איפה ומה. רייך זוהר היה יכול להטיל את משקלו להקמת המדינה הציונית בשנת תש"ח שהתחילה, כן, כי אמר שזה העניין שצריכים לתמוך בו. זה לא אומר שהוא זה תמך בעניין הציוני. ודאי שלא, אבל תמך בעניין של ביטחון עם ישראל. כן, לא, אבל עובדה שהחליפו את זה, בכל אופן, היום יש רק ראשים כאלה, כן, שהם עמלקים, ממש, הם נפילים גיבורים, עמלקים. זה נגע רע, ראשי תיבות. לכן, ופה, ואלה ראשי כל המערכות במדינה הזאת. ואילו קיימים על ישראל כלי חמאס. המערכת שקראו לה מערכת ביטחון. ועליו יתמר כי מלאה הארץ חמאס מפניהם. לחבדניקים היה ממש כזה, מה זה? הנה, תקרא את זה 5 מיני ערב רב, תקרא את זה. הנה מה שדיברנו, כן? גיבורים. יש הם הגיבורים, אנשי שם, כן, ונעשה לנו שם, ובונים בתי כנסיות ומדרשות. זה אני יכול לראות ברור פה אצלנו, בבלרוס באחת הערים, איזה נדבן ממוסקבה שם סכומי עתק. הם שיקמו, בנו כמו שהיה, על תל תלפיות, גם ניקו את הלבנים המקוריות שהיו כבר שם, זרוקות באפר, וניקו את זה, הון תועפות השקיעו, שבדיוק מאותם לבנים, כמו שבנו אותו לפני 140 שנה. עכשיו, באותה עיר בקושי יש קהילה כזאת, קהילה על הנייר, אבל יש איזה, כן, יהודים שכולם חיים במשפחות של גויים, או יהודים זקנים בודדים, ופעם בשבוע באים, יש מניין בשבת, ויש פרנסה לאותו אחד שיושב שם בתור רב שליח, לא של חב"ד, של חוג אחר, כן. ותחת הגג של אותה קהילה, בונים בית כנסת שבכלל אין פה מעלה היו איזה, ובונים ממש מבנה מפואר ביותר. מבנה מפואר ביותר. יכול להיות ישימו שם גם עוד איזה אחד שיקבל משכורת וילך שם לשלם כסף לאמצע זקנים שהם יהודים לפי ההלכה, לפי דבריהם, וישלם להם כסף. ולהציג מי, אני שואל, אותו אחד שהון תועפות באמתחתו, למה לא נתן את הכסף הזה למשפחות ברוכות ילדים בארץ? למשפחות של יהודים שומרי תורה ומצוות, ברוכות ילדים,
שאין להם קורת גג, היה קונה להם כמה דירות בכסף הזה, או היה נותן לאיזה משפחה, רחמנא ליצלן, שהתייתמו מאבא או מאמא או משניהם, וכל מיני צרות כאלה, תחפש שם, מה זה כל צרות? אלא מה ממש ערב רב שהם אנשי שם. היה, ממש, זה הקטע. יש אדמו"ר מעם שלו, שהוא יהודי, הוא אדמו"ר אמיתי, עוד נשאר אדמו"ר אמיתי. בא אליו יהודי, ואומר לו, אני גביר, יש לי הרבה כסף, אני רוצה לבנות לך בית כנסת מפואר. אז הוא אמר לו, אני אתן לך כתובת של כמה יהודים שאין להם איפה לגור. קודם כל תדאג שיהיה להם איפה לגור, אחר כך תדבר איתי על בית כנסת. מי זה אדמו"ר? אדמו"ר מעם שלו. בית בבן בירושלים. זה נשאר יחיד בדרה. כן, כן, זה ממש יחיד בדרה. כמו שהיה הרב דרמר, מרא דמטה בקריית גת, היה, כן, מהדור הקודם, שהוא לא התפתה לשום דבר ועמד על משמרת היהדות. כן, אבל היום רואים שיהודים בארץ, המדינה חמסה, שלטון החמאס, וזה מה שרואים, שבגלל האנשים האלה שבונים בתי כניסות, רואים יש להם הרבה כסף לבנות בתי כנסיות, והשלטון החמאס ממשיך לחמוס את ישראל, את האדמות ישראל. אמרו, יעני הציונים ששיקרו לעם ישראל שיחזיר שיבת ציון, ושהם בעצם מתכוונים להשליט את דת הבבונים על ציון. זה הכוונה שלהם, ציון, והיהודים רק ישמשו להם, אבל בפועל, כמו שאמרת, היהודים נמצאים פה עכשיו, וצריכים להציל אותם. אבל הנקודה שיושבים פה, גוזלים את האדמה מעם ישראל, רוצים לצופף את כולם בערי 15 דקות, בגטו, גירשו את היהודים מגוש קטיף עם טרקטורים, עכשיו גירשו את השמאלנים, את הקיבוצניקים גירשו עם טבח, גירשו אותם מהאדמה, נותנים להם מגדלים במקום זה, חומסים את האדמה, למשפחות אין איפה לגור, כל דירה צריכה לעלות מיליונים, במקום לחלק את האדמה לנחלות, אמרתם שיבת ציון, האדמה שייכת לעם ישראל, זה מה שהרבי צעק, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, נחלת אבות, תנו ליהודים לגור על האדמה, תנו לנו את נחלתנו, מה אתם גוזלים את האדמה, חומסים את האדמה, ונותנים לכמה אדמו"רים לבנות להם בתי כנסת מפוארים, ובתים מפוארים, כדי שהם ישלטו על הציבור, שמתם אדמו"רים מטעמם, ומי שאדמו"ר כמו זמרים, מי שלא משתחווה לאמן, לאג'נדה, אז הוא לא יהיה זמר מפורסם, הוא צריך לסמן להם, ולהיות שייך להם כדי שהוא יהיה זמר מפורסם. ככה רב, אדמו"ר, ראש ישיבה, כדי שהוא יהיה רב, אדמו"ר, ראש ישיבה, הוא צריך להשתחוות לאמן. אם הוא לא משתחווה לאמן, אומרים לו, זה רב הזוי, זה לא רב נורמלי. אבל מי זה רב נורמלי? אלה שמלובשים יפה, יש להם מפוארים, ויש להם בתי כנסת מפוארים, זה נעשה לנו שם, אבל יהודים פשוטים, אין להם איפה לגור, והם לא צועקים גבל, ליהודים אין איפה לגור. לא צועקים על דברים יותר מזוויעים, כן, כמו שאנחנו אומרים כל הזמן. זה שלטון החמאס. הפכו את התורה כינור שמנגנים בליצים. ועוד עושים את זה ממש בשם חב"ד, אנחנו חב"דניקים. עכשיו, מה שמעניין, הרי חב"ד מאז ומתמיד נחשבו להכי אדוקים. אני פעם ציטטתי מרשעת אחת שאמרה שחב"דניקים הם יותר מהעדה החרדית, הם כופרים בעצם העניין הזה שיכולה להיות יהדות חילונית, נכון מאוד, כן? ופתאום, ממש בעשרות השנים האחרונות, הפכו למין סוס כזה, כל עניין של אחוות ישראל, זה הפך להיות להגיד שאין תורה ומצוות וזה לא חשוב. ולשמור שבת זה לא חשוב, וסגירות זה לא חשוב. זה העניין שלנו חב"ד. מה שהכי חשוב זה לתמוך בימין. אנחנו עם הימין, זהו, זה מה שחשוב. ומהו הימין אנחנו ראינו. עכשיו אני רוצה פה קטע אחד, להראות. על שמיר הוא הכניס מלחמה, כי הם נכנעו לתוכניות של האו"ם, של הפורום הכלכלי העולמי, אז משכתבים את ההיסטוריה, משכתבים את הרבי, משכיחים את המלחמה של הרבי בממשלה, ובפורום הכלכלי העולמי. למה?
בגלל שהמוסד החליט שהרבי שייך לו, ועל זה הרבי כבר ניבא לנו, אמר דידן נוצח על מה? על אויבי איש אנשי ביתו. עכשיו אנחנו נחזור קצת לדברי הרבי בקבלת הנשיאות, כן. הרבי טרח להדגיש, הרבי שייך לחסידים, יש לו קשר ישיר עם החסידים שיודעים שהרבי הכריז מלחמה על ממשלת עמלק, וזה שאנשי ממסד לא מבינים את זה, וגם המחאה שלי, אמרתי לך, להיות שבט, להילולה של הרבי, זה על זה שאני ראיתי שאנשי מוסד השתלטו על ציון הקדוש, ומגרשים עניים כמו בסדום. זה אנשי מוסד, זאת להיות סדום, אז לא פלא, כמו בכותל. כמו בכותל, גם הם רוצים להתעשר מהתיירים, ושעניים לא יוכלו. הם רוצים לגרוף את הכספים, זה מה שהם רוצים. עכשיו, מה שראינו, כן, מה שראינו פה, שאיש הממסד הציוני, יעקב קדמי, אומר מה מטרת הציונות, צריך להאמין לו, כן, זה לייצר מסגרת לא דתית לעם היהודי. אנחנו בהתוועדות הקודמת שלנו הרחבתי בנושא הזה, כן, רק רציתי להראות את הקטע במקורו. צריך להבין, זה העניין. עכשיו, הממסד של חב"ד, עם מה הוא הולך? הוא הולך עם המסגרת הזאת, הוא שותף למשימה לייצר מסגרת לא דתית לעם היהודי. עכשיו, במה עוסקים השליחים? במה עוסקים השליחים? צריכים לייצר הרי פרנסה, כן? ודאי, אני עוד זוכר את הפתגם, כן? קשה למצוא שליחוס כקריאת ים סוף, שבשליחוס מבינים פרנסה, קשה פרנסתו של אדם, כן? אז למצוא פרנסה הכי משתלמת, הכי קלה, והכי, כמו שאומרים ברוסית, לא מאובקת, כן? איפשהו הרחק מהים, ואתה יכול לקיים את המשפחה שלך בכבוד וכו'. ואז אתה צריך לייצר איזו פעילות יהודית, כן? אבל דבר מדהים פה, הרי עיקר העניין היה כן, שהיהודים כן יקיימו את המצוות, כמה חשוב, להניח תפילין, ולהגיד להם שיש עניין של שמירת שבת, שמירת הכשרות, כן? עכשיו כל הקטע של חב"ד, כאילו בכלל, על זה לא מדברים על זה. להניח תפילין כן, כי זה המבצועים שמקיימים אותם, אבל זה שיש איסורים, זה שיש תורה הקדושה, שיש עניין של להקים משפחה, אדרבה, אתם נמצאים בין אומות בני נוח, תדברו גם עם יהודים על עניין בני נוח שהם יפיצו. גם זה אפשר לומר שזה פעילות, כן? אחד השליחים כאן, אני אמרתי לו, אותה תקופה אני הייתי מצוי בעיר שלו, ואמרתי, אני מוכן בהתנדבות לקיים חוג ענייני בני נוח, הרי מלא נוכרים, הם גם באים לתפילת שבת, באים נוכרים, נוכריות, גם כל אחד נשוי לאישה גויה, בסדר, היא לא אשמה, כן, היא גויה, ילדיה גויים, והם גם בני אדם, הם גם צריכים לשמוע על ענייני בני נוח, אני אעשה כזה חוג, אנשים יבואו, אמרתי, יבואו בשמחה. זה גם מכנה משותף, יש פה דתות שונות, כן? דווקא יותר דתיים הם בדרך כלל בדתות שלו, הדת האורתודוקסית השלטת פה, אלא קתולים וכל מיני אחרים. זה המכנה המשותף שלהם, הם מאמינים בבורא עולם, הם מאמינים במתן תורה, ואנשים יבואו בשמחה. כל שכן, אלה שקשורים ביהודי כלשהו. אותו שליח הסתכל עליי כאילו, לא יודע, ממש כמו שמציעים לבן אדם לכבוש את המלכה בבית או משהו כזה. במבט מזובע הסתכל עליי. למה? כי כל הקטע פה זה להפך. זה למצוא כמה שיותר ספק יהודים וגויים, ולשתף אותם בתוכניות הציוניות. יש תוכנית שנקראת סטארס. הוא אומר פה בהערה, חב"ד עברה השתלטות סופית. מה זה סטארס? סטארס זה מנהיגים, מנהיגות. כי הרבי כבר עשה דידן נוצח. הרבי שייך לחסידים, לא לממסד, שאנשי סדר עולמי חדש השתלטו על ממסד חב"ד, כמו שחשפו, והרב מיכאל גרין, שהיה חבר הנהלת חב"ד העולמי, כבר כתב על זה מחאה שיש אנשים בתוך הממסד שמשתפים פעולה עם סדר עולמי חדש, ועם בדובאי, שהיו שם גם הרבנים הרשעיים,
איך אומרים, הרשעים, במדרון ישראל, אין היו שם מעצור. פגישה עם האפיפיור, לדת אחת שלהם, וכן, אז הוא כתב על זה מחאה, וצריך לפרסם את זה, אני צריך לקרוא להם, זה רבני סדר עולמי חדש, מי שהפך את העניינים של פיקוח נפש, שמשתלטים על המוסד, על חב"ד. סגידה למערכת הביטחון, להתחברות עם רשעים, והרשעים האלה הם קשורים בטבורם, בטבור שלהם. הרבי לא שייך לממסד, זה היה דידן נוצח, הוא שייך לחסידים. וזה, אנחנו יודעים שהם לא יצליחו, הם מנסים גם להשתלט על 770, כמו שהשתלטו על האוהל, כמו ששולטים על הכותל, כמו שהם משתלטים על רבי שמעון בר יוחאי, כי הם הבינו שחב"ד זה הראש, חוכמה בינה דעת, אז דרך הראש לשלוט על היהדות, להשתלט על היהדות. זה אינדוס תודעה של אנשי, יש הרבי קוטיאל רב, שהוא הרבי קוטיאל רב, שהוא זה שמעיד על הכרזת המלחמה של הרבי בממשלה, אז הוא גם נהרג בנסיבות מסתוריות. נקודה אחרונה קובעת, כל הסיפור הזה נגמר במה שהרבי אמר מול עינינו לפני 30 הוא היה זה כל הסיפור של שיתוף פעולה עם הממסד. שהמשיך שפעל, היה פעיל במלחמה של הרבי בממשלה, והפריע להם, אז סילקו אותו, השם יקום דמו, הרבי קוטיאל רב. אז כדאי גם לראות את הוידאו שלו, ששם הוא מעיד על הכרזת המלחמה של הרבי בממשלת המלך, בממשלת שפיכות הדמים, בממשלת הרצח והחמאס והגזל. אז בכל אופן אנחנו מאמינים, הרי דיד הנוצח, העניין של דיד הנוצח, המילה הזאת קבע אדמו"ר הזקן על המלחמה עם הקליפת צרפת, עם נפוליאון, אומר סוף כל סוף יהיה דידה נוצח. אז למה הרבי קבע שזה דווקא דידה נוצח על הספרים? כי זה דידה נוצח על אויבי איש אנשי ביתו. דידה נוצח על המשתלטים שחושבים לעשות את רש בני ישראל למשהו שנתון למניפולציות, ומי שיהיה יותר קרוב לשוקת ולייחוס ולצלחת ולקרחת ולקדחת, כן, מעניין לראות את השיחה של הרבי שם זאת חנוכה. שם הוא אומר יש גם כאלה שמשתפים פעולה עם הרשע, אבל הם מתהדרים שיש להם ברכה מהצדיק. זה שיש לך ברכה מהצדיק זה לא נותן לך חסינות. הפכו את הכל, ברכה זה לא הבטחה. אם אתה תעשה את מה שהרבי רוצה. גם הביאו שהרבי קיבל את ביבי יימח שמו. אז מה? גם אומרים קיבל ברכה מהרבי. אני אומר מישהו קיבל כללה מהרבי. אף אחד. הרבי נתן יש כאלה שקיבלו כללה, שונאי ישראל קיבלו כללה. קיבלו כללה, כן, ודאי, באיזה עניינים, אבל לא באופן אישי שמישהו בא אליו, כן, כמו ש... כי רש בני ישראל, ראש הדור, הוא לא יכול לנהוג גם כמו שנוהגים רבנים אחרים, שאומר, רשע צא מפה וכו', ודאי שרש בני ישראל ראה על כמה וכמה אנשים שבאו לפניו, שזה מה שראוי לומר להם, אבל בכוחו כרש בני ישראל, כנשיא הדור, הוא לא אמר להם את הדברים האלה. כן, לכן כולם קיבלו ברכה, כל מי שנכנס אליו, וברכה זה לא הבטחה. ודאי, אם אנשים פושעים בעליל, בפשטות. עכשיו, הפכו את כל העניינים, מה שמדהים, שלקחו את כל העניינים של הפך הבנת עניין של דת תורה, ועשיית גשקס מרבונים, והעתיקו את זה לחב"ד. שכאילו זה היה תמיד מחוסן מפני זה. שראיתי בתקופת רצח עם המכונה בפי עטרת העוויים, אנחנו רוצים שזה יהיה בפלטפורמות הרחבות, לא נקרא בשמו, יודעים מה התחולל בארץ, כן, לפני 3.5 שנים, ואז אחד אומר, אם מישהו מזריק לעצמו את השם ירחם וימות, הוא יעלה ישר לגן עדן. הוא קיים את הוראת הרב. ממש הופכים את כל עניין של דת תורה. התורה לא אמרה לשמור על הרבנים בענייני רפואות. התורה אמרה צריך לשמור על הרופאים בענייני רפואות. אסור לשמוע לרב, אסור לשמוע לרב, אם הרב לא עשה דרישה בחקירה לפי דין תורה, והוא לא שמע כל הדעות, הוא לא שייך להמליץ על רופאים. אז אסור לו לפסוק, הוא נקרא דיין להמליץ על רופאים. זה לא הוראה רבנית. זה לא הוראה רבנית. השם ירחם.
על כזה דבר, להגיד שהוא יעלה לגן עדן, מה, הופכים את כלל ישראל, הופכים למטומטמים, לא עשה לפי הוראת הרב. אני יכול להבין בנושאים שהם נתונים להכרעה רבנית, ולא כל אחד יש לו רוח הקודש, משהו בענייני שלום בית. זה מה שהוא שואל פה עוד גם, שהוא בירך את הביבי יימח שמו, מה אנשים, זה נקרא הנדוס תודעה, לוקחים וידאו, ששם הרבי מפורש, רואים, רגע, אני אסביר את זה. זה נקרא יותר פשוט, זה נקרא פוליט-טכנולוגיה. פוגש את הרשע הזה, והרבי אומר לו הוראות, הוא אומר לו, לא מתייחסים בכלל לתוכן, התוכן, העניינים שהרבי אומר לו, תצטרך לעמוד בתוקף, מול החושך הזה של האום, מול המאה ה-19, לא משנה, לעמוד בתוקף מול המזימות של האום, של הפורום הכלכלי העולמי, אתה תצטרך לעמוד בתוקף מולם, ואני נותן לך ברכה שתצליח אם תרצה. אז לא מתייחסים לתוכן, עושים פרופגנדה, הנה הרבי מברך אותו. הרבי אמר לו לעמוד בתוקף, אבל הוא סוכן שלהם, הוא מיישם את החוק. זה יום וכל כלי תקשורת בעולם עושים ככה. זה ברכה שהוא יכול לבחור כי יש לו בחירה, והוא יכול לבחור, ואלה שקוראים לעצמם חסידי חב"ד, לבחור בתוך ולעמוד בתוקף מול המזימות החושך. מריצים קטעים בכלל מבלי להתייחס לתוכן, ורק כדי להנדס את התודעה, כמו שאתה אומר. בדיוק, אין פה מה להתפלא, הם לומדים מאומות העולם ומכל הפוליטטכנולוגיות, זה הכל. אין פה שום דבר נסתר ונסגר. ההיסטוריה של הרבי, אין פעם אחת שאני יודע, אולי אתה יודע, אני לא שמעתי אף פעם על שום מקרה שהרבי אמר, אני מנחם מנדל שניאורסון, ילחם בכל הכוחות שלי לפרק את הממשלה. אז אתם מאמינים שהרבי הוא נביא, והרבי אומר את זה, אנחנו יודעים שהוא אמר את זה, הוא אמר את זה פעם אחת, זה היה הפקודה האחרונה לגבי הממשלות. ששמיר חתם על אג'נדה 21, באותה שנה הרבי אמר את זה. ולפני, הרבי אמר את זה עוד לפני שהוא חתם, כשעוד היה רק התוכנית של מזרח תיכון חדש, שעוד לא גילו את הסדר עולמי חדש. אז באותה שנה הרבי אמר, אני מכריז מלחמה בכל הכוחות שלי, והרבי קוטיאל רב שמעיד על זה, הוא אומר שזה לא היה דבר כזה, הוא ממש בהתרגשות מעיד על זה. זה היה גם הפקודה האחרונה לגבי ממשלות ישראל. פתאום זה נעלם, רותמים את הדיד הנוצה. הרבי לא אמר, הרבי לא אמר. זה על קליפת צרפת, רותמים את זה לדיד הנוצה של שתקום ממשלה טובה עם פלוני ואלמוני, אני אתמוך בה, בזה נגמר. הרבי גם נתן הוראה להצביע למפלגת אגודת ישראל בבחירות מסוימות. היה עת לעשות לשם, כמו דעת הרבה מחכמי ישראל, שאף כולם צריך להגדיר את זה. אבל הסיפור הזה נגמר, אנחנו עומדים לאחר כל זה. הבירור נגמר, הרי אנחנו יודעים שיש כולם בעצם כמו הדעה של סאטמר. גם כל החרדים, כל גדולי החרדים, היו בדעה של סאטמר שהציונות היא פסולה. גם אלה שתמכו באגודת ישראל. גם גדולי ישראל שתמכו באגודת ישראל החזיקו כמו סאטמר בעיקרון, אבל הם טענו עת לעשות לשם שאנחנו צריכים להציל בשביל היהדות ללכת לבחירות. זה מה שטענו, גם הרבי החזיק בשיטה הזאת עד תשנ"ב, עת לעשות לשם, כי עדיין היה בירור ואפשר היה לפעול. דיברנו בהתוועדות הקודמת, אני לא יודע, חוגים אחרים, חסידי חב"ד עושים את מה שאומר יש בני ישראל והם לא מפירים שום דבר. רק צריך לעשות מה שאומר יש בני ישראל, ולא להפוך לפוליט-טכנולוגיה דברים ברורים של הרבי. כן, אז אנחנו יודעים, הסיפור של שיתוף פעולה עם הממסד הזה נגמר, מי שחשב שהממסד הזה עושה טובות, ראה שהפכו את כל הארץ למחנה ניסויים, מחנה ריכוז, מחנה ניסויים רפואיים. עכשיו, הדבר הנורא הזה, אני חוזר שוב ושוב על זה, כי אני לא שמעתי, טרם שמעתי, רב אחד מארץ הקודש, שידבר על העניין של סירוס ילדים ממוסד בבתי השמד המכונים בתי ספר בליצנות של המדינה, מדינת הרשע הזאת. כל מיני גורמים חילונים, מה ששלחו לי קטעים, אני כן שמעתי שמוחים נגד זה. עוד לא שמעתי רב אחד שמדבר על זה. עכשיו, זה התכלס, הגיעו לתכלס. עכשיו, אם הדתיים בארץ, אני מדבר כרגע בתכלית דרך הטבע, אומרים, אבל במוסדות שלנו לא כופים את זה, לא מחדירים את זה, התשובה היא אחת ויחידה, כי ישנם כמה וכמה תושבי הארץ הערבים,
ולהם לא יעזו להחדיר את הדבר הזה, ולכן גם לא מחדירים את זה למוסדות של הדתיים. מה קורה כשיהודים שומרי תורה ומצוות נשארים מול הציונים, כמו שאומרים, בתנאי לחץ, אלה מול אלה? זה כדאי לקרוא את הספרים של יחיאל דינור, שתיאר את השואה לפרטים מבפנים, וכדאי לקרוא מה שכתב ישראל פרויקין, היה כזה פעיל יהודי חילוני מאוד, כן? אוי ואבוי, כן? לכן זה שלא מחדירים את זה למוסדות של הדתיים, ואני אומר שאם לא ימחו עכשיו בקולי קולות נגד חילול השם שמתרחש בארץ, בארץ הקודש, בפלטרין של מלך, הדברים האלה הם ימצאו דרך להחדיר את זה גם למוסדות של החרדים, מה שנקרא. ויעמידו אותם מול ברירה, או שאנחנו סוגרים לכם, ואז יצטרכו כולם כבר לברוח לרוסיה ולמדינות הברית של רוסיה ובלרוס. מסתמה, כן? זה כבר יהיה הפתרון. או להשלים עם זה. מה שקורה עם הדתיים בדתות דלהון, בארצות המערב הקולקטיבי, זה ככה. יש להם למשל בגרמניה, יש להם בתי ספר קתולים, יש להם בתי ספר יוונים אורתודוקסים, הם לומדים שם על הבתולה הקדושה וכל הדברים שלהם וכו' וכו', והדברים היפים של צניעות, של משפחה, הכל. אחרי זה יש שיעור של אנטי חינוך בתחומים האלה, מגיעים עליהם סוטים ומסורסים למיניהם, ולפי התוכנית והילדים האומללים האלה נאלצים לשבת ולשמוע. אלה שלא מוכנים באמת בורחים לרוסיה. בינתיים בודדים, יש אלפי משפחות ממערב אירופה כל שנה שבורחות לרוסיה בגלל הדבר הזה. אז לכן זה רק הודות ליישוב הערבי, לא הודות לתבונה של האגודה שהייתה ציונית מזמן וכו'. עכשיו, עניין חובת המחאה, ודאי שחל על כל אחד ואחד בכל העניינים, אבל שוב אני מאוד מתמקד בעניין שלנו של חסידי חב"ד, לכן אנחנו מדברים בתאריכים חסידיים, כן? עכשיו, מורי הוראה של חב"ד, בכל אופן, הם למדו משהו בפנימייס, הם למדו משהו בתורה הקדושה, צריך ללכת עליהם, להדפיס חומר על עניין האנטי רפואה, וההפך מדעת תורה ומדעת הרופאים האמיתיים הלא משוחדים, שעשה הממסד ואלה שקראו לזה, כן? גם מי שבית דין בטל, מיתות בית דין לא בטלו, אבל מי שלא טרם תפסו אותו מיתות בית דין, אז מודה ועוזב ירוחם. גם הכלל הזה, מה שאנחנו אומרים, כל נדרי בליל יום כיפור, אז מה אנחנו אומרים? זה המשומדים היו אומרים, אמנם חייב למסור את נפשו לא להמיר לנצרות, זה העניין של יהרג ובל יעבור, אבל אלה שעשו את זה, אחרי זה חזרו, לא אומרים, חבל שאתה חי, לא אומרים חבל שאתה חי, מודה ועוזב, גם לרוצח ככה. אמנם צריכים להוציא רוצח להורג בדרך כזו או אחרת, אבל אם הוא חי, מודה ועוזב, ירוחם, כן. ומה זה, הרמב"ם אמר, מה זה התשובה? אתה מגדיר בדיוק את החטא, ואתה מתוודע עליו, ואתה עוזב אותו, יותר לא חוזר עליו, וזהו. וצריך להגיע לכל אלה שפרסמו את הכרוזים הרצחניים שלהם, להגיע עם חומר, היום כבר מלא חומר נמצא ברשת, חומר מדעי, מבוסס, רפואי, וגם הנתונים, וגם בארץ זעקה מקיר אל קיר, כמה אנשים נפגעו, והוטלו בהם מומים, ונפטרו צעירים, והכל, בדיוק הכל, כל מה שהרופאים הלא משוחדים הזהירו, לפני 3 שנים, כשהטירוף הזה היה בעצמו, ולפני 3.5 שנים, כן. ולהגיד, תעלו על דרך התשובה, לא להתריס, לא להגיע באחד טברת ככה, וכבוד הרב אתה יודע וזה, אבל מאידך גם להם כאלה המקורבים, אבל מאידך גם אלה שהם ממש חסידים, וזה להגיע לרבנים שלהם, למשפיעים שלהם, להגיד, סליחה, כל בן אדם יכול לטעות, ונעיר איכת רב פלני, כבוד הרב פלני, אתה יכול לטעות, תראה מה כתוב פה, ותודה שטעית, הטעית, גרמת לאובדן נפשות.
פשוט לבוא לכל מורי ההוראה, לרבנים של חב"ד עם המסר הזה, ולהדפיס מהרשת. אני גם אחרי זה, בעזרת השם, אשים בערוצים שלי, את השידור הזה שלנו, אני נותן את הכתובת האלקטרונית שלי, גם אתה תצרף בכל מקום. מי שמעוניין, אני יכול לתת ברחל בתך הקטנה את החומר המדעי, בעברית ובאנגלית. גם אקטואליים יותר מתמיד הדיווחים בזמן אמת על כל השקר שחגג והעלמות עוד בשנת תש"פ בראשיתה, כן, בראשיתה של שנת 2020 למניינם, וגם כל המחקרים המדעיים, והספר הכי ממצא על זה שהאי חיסונים האלה לא יכולים להיות חיסונים אמיתיים, כתב מדען דגול, גם כן בעל שם עולמי ברוסיה, שהוא גם קצין בכיר בחיל של אב"ח של רוסיה, כן? וזה ספר ברוסית, ויש לו שם רשימה של מאות מקורות באנגלית, לקוראי רוסית ולקוראי אנגלית, ומי שמתעניין בהיבטים האמיתיים של הדבר הזה, להציע לרבנים את הדבר הזה, את נפשנו נציל, להציע להם, שיעשו תשובה. לא מספיק לומר, הנה כל הממסד, נכון, ודאי, כן, הדג מסריח מהראש, ברוך השם, כן, הוא נשאר, אבל הממסד הזה הוא הסריח מאוד, אבל צריכים לדרוש מהם תשובה. יש בזה דרגות, לא כולם, יש רבני, שאני מכנה אותם רבני סדר עולמי חדש, שהשתלטו על הממסד, וזה יש הוכחות. אני גם היה חוקר אחד שאני בסוף חתכתי איתו, בגלל שהוא השמיץ את חב"ד ואת הרבי, אבל הוא חשף דברים חשובים, ואני אמרתי לו, כל הכבוד שאתה חושף את זה, ואנחנו רוצים שתחשוף את זה, אבל זה לא קשור לחב"ד, זה קשור לאותו בן אדם בממסד שמשתף פעולה עם סדר עולמי חדש, זה לא קשור לנשיאי חב"ד שהמרכז של המלחמה של חב"ד, הרבי אמר זה חקוק ב-770 גמטריה פרצת, שזה המלחמה על קליפת צרפת, זה המלחמה המרכזית של חב"ד, הרבי אומר שזה כיוון שחב"ד רגע, זה הראש האמיתי של המלחמה נגד סדר עולמי חדש, לכן גם הסטרא אחרא פועלת שישמיצו ויכפישו דווקא את נשיאי חב"ד כמי שהיו שותפים לעניין הזה. מי שגורם לבזות את הרבי זה אנשים שבאמת מתוך חב"ד, שחדרו לתוך חב"ד, כמו שכאן יש לנו במדינת ישראל, יש לנו סוכנים שמייצגים את עצמם, שהם מייצגים את היהודים ואת עם ישראל, והם מייצגים בכלל נצנצים, הם מייצגים את הפורום הכלכלי העולמי, את קלאוס שוואב, אבל הם מספרים להם שמייצגים את עם ישראל, אז יש כאלה שמאמינים להם, אז גם בחב"ד יש את אותו דבר, יש אנשי ממסד שהם לא תמימים, הם גם לא טועים, הם פשוט בשביל כסף וכבוד, הם חברו לאנשי סדר עולמי חדש, זה ברור, זה בממסד הראשי, אבל אני מדבר ברחבי העם. והם לא יודעים את זה. אני מדבר ברחבי העם. צריך ללכת אל רבני חב"ד, אל מורי הוראה בכל מקום ומקום. שאלה יש רבני חב"ד בידיים. השאלה באיזה דרגה של רשע הם נמצאים. האם הם במזיד? או בשוגג. זה לא עניין שלנו. גם השוגג זה קרוב למזיד. כי חובה על רב היה לשמוע את דוקטור זלנקו, החב"דניק שצעק. חובה היה, עכשיו חובה. ומי שלא שמע, אז זה שוגג קרוב למזיד. עכשיו חובה על כל יהודי, אני אמרתי, רוצח. ספר עולמי חדש, שזה שהם גוזרים גזירת המן להשמיד, להרוג ולאבד את העם היהודי, ובכלל רוצח שלא הוצא להורג, אז גם עליו חל מודה ועוזב ירוחם. וחובה על כל יהודי, לדעתי חובה על כל יהודי, מי שיושב רב, ראשי ישיבות, רבני ערים בארץ, שהם מחסידות חב"ד, חובה על החסידים לגשת עליהם עם עובדות, ולהגיד פשוט בפנים ובשקט, תודה, תתוודה, תעזוב את דרך החטא, תראה את העובדות, תודה בפני צאן מרעיתך, תודה, תעשה תשובה. כן, זה ודאי, זה כלול בחובת המחאה. עכשיו, עניין של אהבת ישראל, בכל זאת, אני רוצה לעבור פה מהמאמר שאמר ר' בני ישראל,
כן, עם קבולת הנשיאס בגילוי. אז הוא אומר, הנה בסיום המיימר של להיות מה שעיקר שכינה בתחתונים, כן, וכולי וכולי, ומה שגילו לנו שקיימו זה, הוא כדי שיהיה לנו יותר נקה לקיימם. כמו בעניין דאהבת ישראל, שיש בזה כמה וכמה סיפורים, מכל אחד ואחד מהאנשים. אנחנו צריכים לזכור שמשה רבנו השכינה מדברת מתורגונה. עכשיו, מי שמסתכל על מיימר שאומר, יש בני ישראל ביום קבלת הנשיאות, כמו על איזה, אפילו, כן, גם ליקוטי דיבורים, זה דברים ברומו של עולם, שגם אמר משה רבנו. אבל בכל אופן, שם סיפורים, וסיפורי מעשה, וכל מיני דברים, כן, פרטים היסטוריים חשובים ביותר, הכל. אבל המיימר הזה, זה לא פרטים היסטוריים. זה עניינים, מה שנקרא, מכוננים. כן, בעברית אומרים, זה עניין מכונן. כן, ענייני אהבת ישראל. יש בזה כמה וכמה סיפורים מכל אחד ואחד מהאנשים. ולדוגמה, זה הקדוש ברוך הוא מביא את הדוגמאות האלה, צריך להבין. זה הקדוש ברוך הוא מביא את הדוגמאות, אז אנחנו צריכים ללמוד מזה. כבוד קדושת האדמו"ר הזקן שהפסיק בתפילתו, והלך וקיצץ עצים ובישל מרק, הכיל בעצמו ליולדת, מפני שלא היו אנשים שם בבית. וזה היה, כמו שאנחנו יודעים, בערב יום הכיפורים. זה אומר עד היכן צריכה להגיע אהבת ישראל, שריש בני ישראל ונשיא הדור ומשה רבנו של הדור הלך בעצמו לבצע פעולות פיזיות הכי פשוטות לצורך, כן, ולא קם ולא אמר מי מתנדב וכולי וכייצא בזה. עד כדי כך צריכה להיות מסירות. מה אנחנו לומדים מזה? אנחנו לא הולכים להיות ריש בני ישראל. נכון, גם אחריו נשיאי ישראל לא הלכו עם גרזן לקצוץ עצים, נכון. אז לכן זה כל אחד ואחד צריך לראות עד כמה צריכה להגיע אהבת ישראל. אהבת ישראל שאין חוץ ממך אז תציל. בגשמס תציל במילא, ברוחניאס גם כן. כן? אל תעשה חשבונות, איך יסתכלו עליי. לא יפה לדבר על איזה עניין. או כמו שאמר לרב עיר, אמרתי שהרי גרושתי החליטה לפרק את המשפחה משיקולים שלה, של בני משפחה שלה. אבל הלכתי לרב העיר ואמרתי, תשמע, אם שהיא יושבת שם, היא פועלת לנתק מראש ממני את הילדים, זה פשוט אני מספר מעשה, שדוגמה שלי, לא שיש בליבי על מישהו, הכל יצא לטובה, שם חשבה לטובה, לא במקרה, הרי הושמתי כאן, במדינת בני נוח הזאת, ושאני יכול לדבר פה חופשי ברוך השם, כן. אז אמרתי, אם אתה תגיע בליל שבת, לשם שהם יושבים שתי נשים תרופות דעה, גרושתי, אז אשתי, וחמותי לשעבר, אל-מרחומה, שאז חמותי, עם הילדים הקטנים שהם מוציאים מהבית, שהם לא יהיו בשבת עם אבא. אתה תיכנס לשם, תדפוק על השולחן, תגיד שככה לא עושים, יש תקווה שזה יפעל משהו. אני אומר לך, יש תקווה שזה יפעל משהו אצלם. אתם יודעים מה אותו רב אמר לי? הוא אמר, ספס מרנית גיינין גסון. לא מתאים לי ללכת בחוצות העיר. כן. אז לכן לא לומדים מהדוגמה שהנשיא מביא פה, עם הנשיא שלו, שלעשות טובה ליהודי שבה תלויים חיי נפשות. ברוך השם שילדיי גדלו שומרי תורה ומצוות. כן. וגם כולם מזדהים כחסידי חב"ד, כבר מידת יראת השמיים וההידור הפרטי של כל אחד, זה שוב, זה עניין של אלה שבממסד, של הראש, לא של ריש בני ישראל, האלה שהיו, כן, משפיע השפעה שלהם בבית ספר חב"ד, ובישיבות חב"ד, וכל אלה, כן. אבל בכל אופן, ברוך השם, אבל בפשטס, אוי ואבוי מה שהיה קורה להם בכלל, ממש באופן פיזי מזה שהוציאו אותי מהבית, היו ניסים בגילוי, כן? אבל בפשטס זה הצלת נפשות, ומה התשובה? ספסט מרנית גיינן גסון. כן? אז אדמו"ר הזקן חשב שספסתם ניתנור גיינן גסון. אפילו הולס הקונון כל עניינים כאלה של עסקת תנור
הכנת חמין לאישה שלא יכולה לזוז, כי היא מרותקת למיטה ויכולה. עכשיו, מפני שלא היו אנשים שם בבית, מכבוד קדושת האדמו"ר האמצעי, איך שנכנס אליו אחד ליחידס, והתאונן על העניינים שהאברכים מתאוננים עליהם, על כל מיני עניינים פרטיים שלו, שאדם צעיר מתאונן. וגילה אדמו"ר האמצעי את זרועו ואמר לו, הלא תראה שצופד עירי על הצומי, וכל זה הוא מאחת הסנעורים שלך. כן. פה אנחנו, זה עניין של אהבת ישראל. כמה כואב ליבו של ריש בני ישראל עניין של חטאת נעורים. עכשיו שוב אנחנו מגיעים לעניינים של צניעות, לעניינים של חינוך לצלם אנוש שברא אלוקים, כן? אז שוב בחב"ד, אנחנו לא מדברים על עניינים, לא, אל תדברו על עניינים האלה, אדרבה, כן, ודאי. כאן הדרך פתוחה מאוד, כן, שכל מיני בעלי תאוות ובעלי סטיות, אפילו רחמנא ליצלן, אוהבים להיכנס לעניינים האלה, כן. וגם חלקם גם הופכים רחמנא ליצלן, מה שנקרא מדריכי, השם ירחם, כן. אבל באופן כללי, אז ודאי שכן מזכירים את העניין הזה. העובדה שריש בני ישראל, ששכינה מדברת מתוך גרונו ביום קבולת הנשיאות בגילוי, זה כמו מעמד מתן תורה, כן? נדבר על זה. צריכים להסביר שכמה שיותר מוקדם צריכים לשאת אישה, ודאי, וצריכים מאוד להיות בעניין הזה זהירים, מדיבורים ומעיון בספרים חיצוניים ובכל העניינים האלה, כן? כי אותו יהודי הוא לא היה אחד שחזק בתשובה רחמנא ליצלן אחרי כל מיני דברים, כמבואר בקונטרס פרקי עברים, כן? זה היה אחד חסיד, אברך, כן? והוא התאונן בפני אדמו"ר אמצעי, אומר, אני, ריש בני ישראל, צופד עירי על הצומי, מרוב זה שאני דואב על אחת הסנעורים שלך. אז גם צריכים להבין עד כמה צריכים לדאוג על הדבר הזה. והעניין הזה שבני ישראל לא נישאות, כן? אני ברוך השם גידלתי, כן, את הבת הרוחנית שלי, את הבת של גרושתי מנישואיה הראשונים, שהיא באמת הבת שלי עד הסוף, כי היא קיבלה ממני חינוך, ואני עשיתי אותה בגיל 16, עמדנו את החופה, היא כבר הייתה שנה אחרי וולט, רק כדי שלא יכניסו גם את החתן לכלא, אז דחינו בשנה את הנישואים, כן. ומיד כשמלאו לה 16 שנה, שהחתן כבר מחוץ לכלא, רק אני הייתי אמור להיכנס לכלא, אם זה היה נודע למרשי הברית, אביהם מולידם שיצא בשאלה, כן, וגרושתי הצדקנית זרקה אותו ברגע שהוא לא רצה להיות שומר תורה ומצוות, כן. אז זה עניין חשוב, והיא ניסה לחסיד לילוב. אצל חסידי חג"ת נשארו הרבה עניינים שהם מתוקנים, ושאצל חסידי חב"ד מרוב ההתגדלות הזאת וההתפארות הזאת כן, וכולי וכולי, כל מה שמבואר על מידס איסגדלס ואיספיירס והמשולים דלהום במסורת החסידית של חסידי לובביץ', כן? אז כבר שכחו מהעניינים האלה, החליטו שהעניינים האלה הם לא חשובים, החליטו שהעניינים של צניעות, של נישואים משהו יותר מוקדם, של זהירוס, בייסר, מחטאת נעורים והדברים האלה, שזה כבר לא, זה לא שייך, זה לא חלק מהיהדות, כן? היהדות זה לרקוד עם זאבים, זה לרקוד עם ביבי בשמחה סתירה, ולרקוד עם זוממי הכחדת האנושות בדבוס, עד לשם הגיעו, כן. וזה מתחיל מזה שהם מזלזלים ממש בעניינים בגופי תורה, בעניינים החשובים, כן? ורבני הממסד הם אלה שהחליטו שם הנשיא השמיני בפשטס. ברור, הם החליטו שם הנשיא השמיני, אין פה חוכמות. גם הציעו לרב מרדכי אליהו, בזמנו, זה הזמן, באמת, היום ביום הנשיאס, כן? במוצאי יום הנשיאס, לספר, להזכיר שוב, הלכו רבני חב"ד,
בטח הולכים בהם בשבת עם קפוטס וכל העניונים, והלכו לרב מרדכי אליהו ואמרו, שמלה לך, קצין תהיה לנו. והוא יהודי ירא שמיים עם כל הבעיות שהיו לו בנושא הגיורים וכו'. בכל אופן הוא הבין איזה מסחרה לפניו, איזה אפריסטים לפניו, והוא אמר להם מאמר יפה, אומר, אני רב של כל ישראל ולא של חוג מסוים. אבל הוא התכוון, כן, שהוא לא יכול להיות ראש בני ישראל, ואלה שיכולים לראות בו תחליף, זה חוג מאוד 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 מסוים ומצומצם. וסתם ולא פירש, אבל ברור למה התכוון. אז זה אדמו"ר אמצעי. כן? צופד עירי על הצומי מאחת הסנורים. אז צריכים להתחזק מאוד בעניין הזה, וזה גם עניין ממש של שכינו בתחתינים. כן? הקדושה והטהרה של הבית היהודי, של בן תורה היהודי, כן? ושל בס ישראל, שמחנכים אותה שהיא לא חייבת, אבל שהיא חייבת לרצות, להינשא כמה שיותר מוקדם, לעזור לאיש ישראל, לעלות בקדושה ובטהרה. ומה מלמדים בבתי ספר חב"ד לבנות? כמעט את ההפך מזה. אני יודע ממקור ראשון, כן, כי שתי בנותיי למדו שם. אלה שהם ממש בנותיי, אבל לא זכיתי לחנכם, מפאת סיבות כאלה או אחרות. ואז הם הלכו ללמוד במקום שהכניסו להם רחמונו ליצלן ממש כפירות פמיניסטיות לראש, במקום הדברים הפשוטים שאני אמרתי. עכשיו, אשר מובן, אפלוס ורייממוס, מיילס, כבד, קדושס, אדמו"ר האמצעי, בכלל ובפרט מאלו ששייכים לעניינים כאלו. כן, שזה גודל אפלה ורוממות, אומר ראש בני ישראל, של אדמו"ר האמצעי. אדמו"ר האמצעי היה מאוד, כן, מרומם מענייני העולם, אבל אנחנו, ברוך השם, מחזיקי התורה הקדושה, תורת אמת, אנחנו לא כמו להבדיל, כן, המאמינים בבורא עולם, בדתות דלהון, הנוצרים, שהם חושבים שהיותר קדוש, מישהו לא מדבר על עניינים של בינו ובינה, ולא מזכיר את זה, והוא לא רוצה את זה, והאם יש אנשים כאלה, הם בטעויות שלהם. טוב, זה עניינים של בורא עולם, איך הובאו או לא הובאו לאומות העולם עניינים כאלה או אחרים של בני נוח, ובאיזה קליפס, באיזה ליבושים. אבל אנחנו, ברוך השם, מחזיקים בתורה הקדושה. אז אדמו"ר האמצעי, ברוך השם, הוא היה מודע לזה, ועם כוח קדושתו היה דואב על זה שבני ישראל הם לא בסדר בעניין הזה. אף אחד מאיתנו לא מגיע לדרגה של אדמו"ר האמצעי, ולא לקרסוליים. וספק אם בדור הזה היה יכול בכלל להחזיק מעמד כאן באלמדן, ואנחנו רואים שנעלם מעינינו, גם ראש בני ישראל. וכמובן שגודל ועוצם הקליפה בכל העניינים, וגם בעניינים האלה בתוך כלל ישראל, גם בקרב שומרי תורה ומצוות, זה דברים שצריכים להטריד את מנוחתנו. אנחנו במקומנו, זה צריך להטריד את מנוחתנו, ולחשוב מה אנחנו עושים פה, לפעול לחיזוק ולתיקון הפרצות. פשוט מאוד. לתיקון הפרצות. כל אחד במשפחתו, כן, בצנעה, עם הקרובים אליו, אבל לא עם פלבול עיניים למעלה, כמו איזה באמת כומר נוצרי, לא מדברים על העניינים האלה, הם במילא, אם אנחנו נצביע לביבי, במילא הכל יתוקן מצוין, לא. זה הבה הטליה. מי שפוגע בקדושת ישראל, אז הוא אחרי זה נסחב אחרי ביבים וביבים, ולהפך, מי שנסחב שם, ודאי שכבר מצפצף על עניינים של קדושה וטהרה. ומכל מקום היה איסקשרס עמהם כל כך, עד שמצד העניינים שלהם, שהיו שלא כדבו אלה מהווי, פעל עליו חלישוס הבריאוס בייסד, עד שצופד עירל על עצמי. כן. מכבוד קדושת אדמו"ר הצמח צדק, איך שהלך קודם התפילה ללוות גמח לאיש פשוט,
להלוות, כן, בלשוננו, גמח לאיש פשוט שהיה נוגע לו בפרנסתו. או ללוות גמח הלך, כן? הרי ללוות גמח, הלך ללוות גמח, לא להלוות, כן? הצמח צדק דאג שיהיה פרנסה של משפחה כשרה. שוב, אנחנו נזכור. אם היה בא איזה אחד ואומר, אין לי במה לקנות סמים היום, אז ספק, אם מישהו מרבותינו נשינו היה מספק לו את מבוקשו, או דברים השווים לכך. אבל פרנסה של משפחה כשרה. ומעניין לעניין צמח צדק, כיוון שאנחנו רואים פה את עניין הצדקה גם בזה, אז אנחנו צריכים לדעת גם כן, כן, לא צריך להתפעל מכל מי שמשנורר ומבקש דקות ולהגיד אולי זה אליהו הנביא, אבל צריך לזכור על האפשרות הזאת. אנחנו לא רודפי שנוררים, כן, לא צריכים להתפעל מהם ולבזבז כסף על אנשים מפוקפקים, אבל מאידך לא צריכים לרדוף אותם, והנותן פרוטה לא מפסיד. אני נזכר מעשה, צריך לדעת להתבונן ולהכיר ניכרים דברי אמת. יש הרבה שבאמת צריכים, ולרחם, להתרגל לרחם. אנחנו גם לא כשייכים להבין בעניין שניכרים דברי אמת. על זה שמגרשים עניים מהאוהל. אבל עניין של זהו, עניין של דוגמה של חלוקת דולרים. זה עניין של תכלית הרשע. מה שהזכרת זה עניין של תכלית הרשע. ביהדות אין עניין כזה לסלק שנורים מבקשי צדקה בכל מיני מקומות ששייכים לעבודת השם. זו מסורתנו. מדינות של אומות העולם יכולים לתקן חוקים לפי החוקים שלהם, אולי הם גם חוקים מתוקנים. אנחנו יודעים שומרי תורה ככה לא יכולים לנהוג בשום פנים ואופן. עדיף לתת צדקות, ארגוני צדקות מסודרים. והרבי יעריך בזה גדולת צדקה. לתת עוד... כן, אבל בדיוק כמו שאמרתי, הנותן פרוטה לא מפסיד, בכל מקרה. גם אם ניכר שזה לא... כן, רק אם אתה יודע, בוודאי שישתמש למעשה רשע. מי שיש הלב שלו נקי ורוצה לעזור ולתת צדקה, השם בעזרו, והוא יודע אבל מי שיש לו, לא, מי שיכול לפזר צדקות, מפזרים על עצים ואבנים במקום על משפחות ברוכות ילדים, כן? אבל יהודי שמצומצם בהכנסות, טוב שינווט את הצדקות שלו למקום הנכון. לא מתאים להם לבוא למקום שמבקשים צדקה, אז הם לא מתאימים לבוא לבית השם. מניעת שנוררות זה מעשה תכלית הרשע, זה גהיני גהינם. זה צריך להבין. זה ממש גהיני גהינם. אני לא רוצה, אל תיתן, כן? אני רוצה לספר מעשה קצת משעשע, וגם אולי. אתה יודע, אנשים, כן, יותר קל לבקש מאשר לעשות משהו. העבודה שלי בארץ, בבירורי יהדות, הייתה שנסעתי הרבה ברחבי הארץ, גם בתחבורה, גם ברכב שהיה לי רנו 12. לפעמים לבקש זה מאוד קשה. יש אנשים שבשבילם לבקש זה קשה, ומתרקמים פניו. יש להפך, שבשבילם זה הכי קל, והם בוחרים בפעילות שהיא נוחה. אז אני חניתי בצד הדרך לעשות איזו הפסקת אוכל. הייתי אוכל לחם ומלפפונים. הייתי ממש מצמצם מאוד בכל ההוצאות שלי. ממש. ביותר, משבת עד שבת. זה היה אוכל שלי, לחם ומלפפונים. אמנם לחם, הייתי קונה לחם משובח, לחם שיפון. כן, מחפש. גם בזה הייתי מספק לילדים שלי שיגדלו בריאים, ברוך השם. כן. אז אני חניתי לאכול לחם ומלפפונים, והייתי נותן הרבה צדקה, הייתי נותן לארגוני צדקה. פשוט, דבר טוב במה להתפאר, כן. אבל קיבלתי, רק מארגון צדקה אחד, קיבלתי 3 סטנדרים מוכספים. אחד נתתי מתנה לבית כנסת במינסק, ששבתי לבלרוס ו2 עומדים אצלי פה בבית. רק מארגון צדקה אחד, זו מתנה שהיא יקרה. אז הרבה נתתי לצדקות. ולכן, כסף מזומן, אני לא פיזרתי לידיים שאני לא מכיר בכלל. עכשיו, אני אוכל את הלחם לפפונים בתוך הרינו, ניגש אליי, אני דווקא הייתי תמיד רואים אברך כזה, לאנשים דתיים, טוב, מסודר, נקי, מאשר לארגונים. מסודר ונקי, ככה, כן, עם חולצה לבנה, בכל מכל, ואומר לי, תן לי משהו, אני לא אכלתי, או לא נראה כמו בן אדם שלא אכל 3 ימים, גם נראה שאלה אם בן אדם בכלל יעמוד על הרגליים אחרי שלא אכל 3 ימים. אומר, לא אכלתי 3 ימים.
אז אני באופן ממש אינסטינקטיבי, היה לי הרבה לחם והרבה מאוד מלפפונים איתי, כן? אמרתי, בבקשה, שם תאכל איתי פה. כנס לחם, תאכל איתי. היה צריך לראות באיזה בוז הוא הסתכל, לא עליי, שלא נתתי לו את מבוקשו, אלא על האוכל הזה שאני אוכל. שיושב בן אדם שגם נוסע ברכב, כמו שאומרים טרנטה. הרכב היה מסודר להפליא מבחינה מכנית, כן? אבל נראה היה טרנטה, ויושב ואוכל לחם ומלפפונים, היה צריך לראות באיזה מבט של בוז הוא זרק על הלחם ומלפפונים. לכן הדברים פה לא פשוטים, וכמו שמביאים פה דוגמה שהלך להביא גמח למשפחה כשרה, כמו שאמרתי, אבל ודאי עניין של רדיפת שנוררים וגירוש שנוררים, זה מעשה של גהני גהנם. מי שלא רוצה שלא ייתן. מי שמטריד פיזית אנשים או דברים כאלה, בסדר, אז גם פה יש פעולות. אבל הקידש הזה שלא ישנוררו, אני אומר, אצל אומות העולם מה שהם יחליטו. אבל אצלנו בכלל ישראל זה לא ככה, חס ושלום. זה כיוון שהזכרת את העניין הזה של... יש סיפור מהבעל שם טוב זה חרפה גדולה. יש סיפור מהבעל שם טוב, היו גבאים שאמרו לא להפריע בתפילה, לא נתנו לקבץ את הצדקה, והבעל שם טוב עצר באמצע התפילה ואמר, התפילות לא יכולות לעלות, כי מפריע, הצלצולים הם מעלים של המטבעות, זה מעלה את התפילות. כן. זה ברמב"ם כתוב, אוי למי שמחלים את העני, אוי לו. הוא כופל את הלשון. אוי לו למי שמחלים את העני, אוי לו. כבוד הרב זיידה, אבל אנחנו פה בדוגמאות של מתן תורה, כדאי שנחרות אותם, לא על לוח ליבנו, על לוח החוכמה בינה ודעת שלנו. עכשיו, כן, רבי מהר"ש, פעם נסע בייחוד, כן, מקורורט לפריז, ונפגש שם עם אברך אחד, אמר לו, יונגרמן, ינסך הזמטמתם המח והלב. ופה גם כמובן, איפה אפשר לקרוא את זה בתולדות הרבי מהר"ש, ברוך סיפור ידוע ביותר, כן? אבל הלך להפריש יהודי בעניינים ממש שבין אדם למקום, כן? ממש בין אדם למקום. לא משהו טיק-טק להניח תפילין. ממש להפריש יהודי, הוא ראה בנבואה שזה יפעל עליו מאוד, כן? מסתם ראה בנבואה. אבל בכל אופן טרח בגופו, בייסר ובעשר, מי שקורא את כל הסיפור הזה באריכוס, כן? זה היה ייד. והלך אברך לביתו ולא שקט, עד שבא לקדושת אדמו"ר מהר"ש. חזר בישוע, יצא ממנו משפחת יראים וחרדים. כן. כך הלך לזכות במצוות יהודי. ואיזה טרחה, כן, דווקא אמר לו מעניין האיסורים, ופעל עליו, מצא את המילים המתאימות. עכשיו, כן, אז שוב, בעניין התפילין, אז איך אפשר לזכות במצוות תוך צפצוף על התורה הקדושה להלכה? מבצע תפילין דבר גדול וקדוש. בארצות הברית מניחים תפילין, שואלים בן אדם, are you Jewish? ברגע שהוא מאשר את זה, מניחים לו תפילין. לא חוששים, אולי שכן, זה בעיה שלו, הוא שיקר. העיקר, אתה לא שיקרת. אתה לא כופר בבורא עולם. אתה יודע שענייני בני נוח ניתנו לאומות העולם, והתורה הקדושה ותרי"ג המצוות, עם רמ"ח ושס"ה וכו' וכל העניונים, זה ניתן לעם ישראל. לאלה שהם בכלל ישראל, צאצאים של אלה שעמדו במעמד הר סיני, או כאלה שנשמותיהם עמדו שם והצטרפו כדת גיור כהלכה. כן? זה הכל. אתה את שלך עשית. אתה לא כפרת בבורא עולם. אתה שאלת, are you Jewish? עכשיו, בארץ, במקום להבין את העניין הזה, שיש יהודים ויש מי שאינם יהודים, בחוץ לארץ ובארץ, כל כך ספגו את השטויות האלה, הרי בארץ הכופרים הציונים מרשי הברית, מה שהראיתי על המסך פה, כן? שאמר מרשי הברית יעקב קדמי, אומר עניין הציונות, שאנחנו נלחם על זה ונקיים את המדינה הזאת בכל מחיר, כי אנחנו חייבים לקיים מסגרת לא דתית.
שהייתי מזכיר רק את העניין הזה, למה בארץ לא שואלים האם אתה יהודי, או בשפה הרוסית. צריכים לשאול את זה, לאחר שכבר אין שום חזוק. כמות עצומה של לא יהודים התיישבו בארץ, החל משנת תש"ן, כמות עצומה של לא יהודים. ככה גם קרו הנסיבות, מרשי ברית הביאו את היהודים לארץ, כן, בדרך הטבע הביאו אותם במטוסים באוניות, הביאו במטוסים באוניות גם את הלא יהודים, מה נלין עליהם? הם עושים את העניינים שלהם, כן, הם רוצים להטמיע משהו יותר נוחים, הם רוצים לבולל את כלל ישראל. בסדר, אנחנו לא שונאים שום אדם בשל העובדה שהוא נולד. הנאצים שנאו את היהודים בשל זה שהם נולדו יהודים, הנאצים שנאו את כל תושבי ברית המועצות בשל זה שהם נולדו בברית המועצות, אם הם לא הולכים לשרת ישירות את הנאצים. כן, אבל אנחנו לא שונאים שום בן אדם בשל זה שהוא נולד יהודי או לא יהודי או כל דבר אחר. אנחנו אוהבים כל בן אדם שנולד. אבל תשאל, האם אתה יהודי? כמה, באיזה חמת זעם שפוכה היו מתנפלים עליי? אני זוכר מקווה של קריית גת, המקווה זה הרי המקום שבו כל העניינים דנים ברומו של העולם, כן? ענייני ההלכה, אז בצאתנו מהמקווה, כן? אפשר להזכיר ברפרוף, בתוך המקווה, וכשיוצאים אפשר להבהיר את העניין ההלכתי והרוחני וכו'. חמת זעם שפוכה, מה בארץ? מה קרה בארץ? מה בארץ? הארץ זה ארץ הקודש, פלטרין של מלך אמת, אנחנו יודעים מה עושים שם מרשעי ברית אמת, מצעדי תועבה, אז היה מצעד התועבה הראשון, מצעד הדמים, בקיץ תשס"ח, כשמאות פצועים הגיעו מנקיי הדעת שבירושלים, העדה החרדית הקדושה שיצאו למחות. ושפיכות דמים כזאת שיותר כבר לא יוצאים למחות בהמונים, כי זה עניין בפשטה של פיקוח נפש, כן. ואני אגיד שאני לא הלכתי גם אז למחאות. למה? היו לי ילדים שאני צריך לדאוג להם, זה הכל. אני יוצא בשן ועין וברגל ומה, הוא נכנס לכלא, השם ירחם. כן, אז את הדברים האלה הם עושים בארץ הקודש. אבל זה שיש יהודים ולא יהודים, אז בכל מקום, עד כדי כך הקליפה הטומאה הזאת, של עניין שהמדינה היא כאילו יהודית, המדינה היא אנטי-יהודית, כמו ששמענו את ההכרזה של יעקב קדמי, כן? מסגרת לא דתית ליהודים, לדחוס אותם למסגרת הזאת. אז לכן לזה גם מתאימים ביותר מאות אלפים ומיליוני לא יהודים, רק שהם לא יזדהו עם הערבים, כי הערבים לא רוצים במדינה הציונית הזאת, כן, עובדה, כן. אבל מי שלא מזדהה עם הערבים שרוצים לסלק את המדינה הזאת, אז את כל הנוכרים שבעולם הם יביאו. תשאל בכל שפה מובנת. גם את הערבים הם מעודדים, לא רק את הערבים, דווקא את הערבים הרגילים, הם מעודדים את המחבלים, הם מממנים את החמאס. כן, כן, גם כי הסברתי למה הם לא אוהבים את הערבים הרגילים, תושבי הארץ, ואלה גם שהם לא פועלים נגד אף אחד, כי בגללם הם לא יכולים למחוץ את החרדים, בגללם הם לא יכולים להכניס את ההסללה המגדרית לכל בתי הספר בארץ, בגללם הם לא יכולים לבטל את בתי הדין הרבניים, מכלל ועיקר, אז לכן הם לא אוהבים את הערבים השקטים שיושבים בארץ, בוודאי, הממסד שונא אותם בעצם, כן, גם את הדרוזים, הממסד שונא אותם, למרות כל ההכרזות האהבה והידידות, כי הם מאמינים בבורא עולם, הם פוגעים בציפור הנפש של המדינה הציונית, כמו שיעקב קדמי הסביר, כן. לכן הם מעמידים עליהם חונטות של חמאס. כן, הם מעדיפים שהמחבלים ישלטו, אז מול המחבלים זה מלחמה, זה שפיכות דמים, ובמילא הם יכולים לרדות בסנועי נפשם היהודים שומרי תורה ומצוות. אגב, אני בעזרת השם אעשה תוכנית מפורטת על הספר הזה, על הרצח ינקב ישראל דהן, זה 100 שנה יהיה השנה, אבל כאן אני רק אזכיר בקצרה, שהיה סיכוי באמת לדו-קיום של כלל ישראל ושל הכלל הישמעאלי במזרח התיכון, ונקיי הדעת שבירושלים הלכו, וחב"ד ודאי היו חלק מהעדה החרדית באותם שנים, כן, גם היו נקראים כל אלי לובביץ' ובברוסק, כל החב"ד כולה, כן,
הגיע להבנות מקיפות עם ראשי העולם הערבי-מוסלמי דאז, ששלטו בעבר הירדן, בסעודיה, כן, בעיראק, שושלות חשובות, והם אמרו שהם מקבלים בברכה הגירת יהודים מרחבי העולם, לכל רחבי העולם המוסלמי, גם לארץ הקודש, לא מחוץ לארץ, גם לארץ הקודש, רק שלא ידרשו עדיפויות וזכויות מדיניות. ממש. הוא הגיע להסכם הזה, והגיעו אנשים חשובים, שהיה להם גם אפילו בעיני השלטון הבריטי מעמד, כי הם היו ראשי הציבור בירושלים, וירושלים עדיין הייתה חרדית רובה ככולה, כן? אז וראשי העולם הערבי, לחשוב רק שהצורר הגיע לשלטון, של הציונים. מיד אחרי זה רצחו אותו, אבל מיד אחרי זה רצחו אותו. אם היה פתוח באמת העולם הערבי-מוסלמי להגירה בפני יהודים מאירופה, במקום כל המעשים שהציונים עשו בארץ ישראל, מאז שהם רצחו את ינקל ישראל. כמה יהודים יכלו להגר מאירופה דרך הים התיכון הזה, לא דרך האוקיינוס האטלנטי, כן, מאוד בודדות, שגם אותם ארצות הברית הרוממה החזירה חזרה לטוף את הנאצים, כן? אלא יכלו ממש לחצות את הים התיכון ולנחות בחופי העולם המוסלמי ולהינצל. הרי זה היה, יכול להיות משהו עצום, אבל הציונים לא רצו בכלל בהצלת יהודים, להפך, אדרבה, אמרו, בדם תהיה לנו הארץ, ואבק הגולה חייב ללכת, כמו שאמר חיים ויצמן. כן, טוב, אז זהו, אז מוסרים את הנפש בשביל להפשריש יהודים מאיסור, על העניינים של יהודים שבין אדם למקום, אבל ודאי שרשת כל, הרי הוא נסע על מה שהוא ראה, שזה בדיוק אברך יהודי, הוא לא נסע לסתם בן אדם ואמר, אתה יודע, יין נסח מטמטם את המוח לאיזה גוי ככה שטוען שאימו יהודייה במרזח ליד הדרכים, אתה אומר, אם חי יהודייה, אסור לך לשתות יין נסח. כן, לא, זה לא. אבל איפה שהוא ידע אל ודאי, אז כשמניחים תפילין, אז למצער צריכים לשאול, לא שלא ירמו, לא שלא ישקרו, אבל אתה מצהיר, אני מכיר בתורה הקדושה שניתנה לעם ישראל, מי שמשקר, אחד חושב שהוא יהודי, כי אבא שלו יהודי, וישאלו אותה יג'וש, שאומר כן, אז בסדר, הוא משקר, אבל הוא יודע שהוא משקר. אין פה הרבה עבירות, בסדר, גוי ניח תפילין, ברכה לבטלה, בסדר, הרב פתר כמה וכמה ספקות, שהיו מאוד, מהחוגים הליטאיים, היו מאוד מתרעמים עליו, איך הוא פותר עניינים כאלה בהלכה. היום בשביל בצע כסף, במסגרת הקירוב, so called קירוב, so called ליטאים, עוברים על עניינים יותר חמורים, מאשר להניח תפילין בלי ברכות השחר, בלי נטילת ידיים. עכשיו, אני אומר שוב, אנחנו לא מפירים שום תורה. מה שיש בני ישראל אמר זה ככה, זאת התורה. עכשיו, חזר והלך אברך לביתו, ולא שקד עד שבא על כל וכו'. אשר ידוע שאצל כבוד הושעת אדמו"ר מהרש היה זמן יקר מאוד, עד שגם אמירת החסידות היה בקיצור, ובזמנים ידועים. הנה בשעה 8 בבוקר היה כבר אחרי התפילה, הוא היה מאוד מייקר את הזמן. בכל זאת נסע נסיעה רחוקה, שרה שם משך זמן בשביל אברך וכו'. עד כדי כך מסירוס נפש, להחזיר יהודי לשמירת מצוות בין אדם למקום, בכלל להחזיר לאדני יהדות. מכבוד הושעת אדמו"ר נשמו סעדן, שזה הרב רש"ב, בתחילת נשיאותו, אשר גזרו אז גזירה חדשה, היו גזירות ברוסיה, בשלחי הממלכה הרוסית, הם השתגעו שם, היו גוזרים גזירות על יהודים חדשים לבקרים, שאסור להם לשבת ביישובים כאלה, מישהו ספר ומנה, שב50 השנים האחרונות של הממלכה הצארית, הם הוציאו משהו יותר מ9,000 חוקים, תקנות וצווים שנוגעים ליהודים, זה היה מין שיגעון כזה מתוך, כן, תסביכי נחיתות, מתוך זה שהמצב הפנימי במדינה הלך והחליף. אבל אל לנו להשמיץ את רוסיה הצארית, כי אנחנו חיים באוצרות הרוחניים שנוצרו שם, כאן בארצות האלה של ליטא רייסון, כן, ממש בשנות שלטונה של הממלכה, כן, שוב, זה לא שחור לבן. אבל בכל אופן, ודאי ששונאי ישראל היו שם בחוגי השלטון, כן,
פעלו כל מיני גזירות בגשמס, למזלנו בעיקר, כי הם פגעו גם ברוכניאס, אבל ברוכניאס, שוב, לא היה להם כוח לפגוע. הם לא, אם אדמו"ר הזקן פסק שממלכת רוסיה זה ממלכת הטוב מול הרוע המוחלט, אז הם בכוח עצמם לא יכלו לפגוע בעניינים של רוכניאס, זה חשוב לדעת. היה יד מרשי הברית בדבר. מרשי הברית המשכילים באו עם כל הרעיונות לפגוע ברוכניאס, ואז הם קנו מהלכים אצל הממשלה הצארית, ואז היו פוגעים ברוכניאס, על ידי מסירות של מרשי הברית, גם סגרו את ישיבת וולוז'ין, גם הרעיונות שם שידוע שהצמח צדק עמד מולם, כן, זה היה המשכילים מרשי הברית מזרע ישראל, מצד אבא מצד אמא, בלי שום ספקות. זה בדיוק כמו העניין היפסקים גם אחרי המהפכה, כן? כי לפגוע בפעולות של רש בני ישראל ולפגוע בתורה לא יכולים אלמלא יד מרשי הברית הייתה בדבר. זה דבר ברור לגמרי. לכן כל אלה שמצטערים כל כך על זה שהוצאו להורג כל מיני פעילים קומוניסטים שהיו פעילים במסגרות היהודיות, דווקא אלה הם מרשי ברית אמיתיים. אלה שעזבו דרך תורה ומצוות ופעלו לאישורו של עולם, גם במסגרת המפלגה הבולשביקית, היו אנשים דגולים, כן? משכמם ומעלה, ואנשים חשובים, ואי אפשר לקרוא להם מרשי ברית. כמו אחינו הטועים, כמו שהיה למשל שר מסילות הברזל בברית המועצות, שממש הוא ניקה שם את כל מעשי החבלה שהיו וכו', והוריד את מספר התאונות והאסונות בשני סדרי גודל בתקופת כהונה שלו כשר. איש משכמו ומעלה, לזר מייסייביץ' קגנוביץ', כן? ומפקדים בצבא האדום, כן? מפקדי שריון, קריבושיין, דרגולסקי, כן? מפקד סיירת, יוסף רפופורט, זה אנשים משכמם ומעלה. ודאי שהם לא היו מרשי ברית, הם לא פעלו בכלל למיגור היהדות, הם לא נגעו בזה. אלה שפעלו למיגור היהדות היו מרשי ברית מזרע ישראל. ואותם סטלין הוציא להורג בתקופת טיהורים מסוימים. והתגלגלו הדברים, כמו שאמרתי, בית דין בטל, מיתות בית דין לא בטלו. כל אלה, אנשי היפסקציה שהוצאו להורג, בין בשנות ה-30, בין בשנת 52, בוודאי למעשים שלהם נגד היהדות, נגד יהודים שומרי תורה ומצוות, ודאי שזה היה דינם, ולא אחרת. יותר מזה, אני אספר מעשה, זה מעשה חשוב. יש לי על הרב שליפר בעברית, אני חושב, לא סיפרתי את זה, אבל ברוסית אני אספר את זה, כדאי שגם דוברי עברית ישמעו. אז היה אחד מהסופרים האלה שהוצאו להורג בשנת 52, הרב שליפר היה ממש רב ירא שמיים, תלמיד חכם, שהופקד על בית הכנסת המרכזי במוסקו, היה למעשה רבה בלתי מוכתר של ברית המועצות כולה. בכלל קרן הדת עלתה משלהי המלחמה ואחרי המלחמה, בפקודה ישירה של סטלין בברית המועצות. והוא הורה שימנו רב, כן? הרב הקודם במוסקבה נרצח, כן, הרג על קידוש השם, עצרו אותו שלטונות שעשו אז טיהורים בשנת 37, כמובן גם על ידי מסירה של מרשי ברית. אבל סטלין אמר, צריכים למנות רב אמיתי בבית כנסת, ושלפו את הרב שליפר, מינו אותו, אותו סופר אידי היה כותב עליו על שנות ל-MGB. עכשיו, מה העניין שהיה כותב על שנות? ברור מה היה כותב. שהוא פועל נגד העניינים של השלטון הסובייטי, וברור מה גורלו של אדם שמסירה כזאת מתקבלת. יוציאו אותו להורג באותם שנים קשות. הוא היה בלי היסוס, כותב עליו מסירות, המסירות לא התקבלו, אבל הוא בעצמו הוצא להורג, אחרי שנים ספורות בלבד. ככה, דרכי השם נסתרות. כן? לכן, יד מרשי הברית יש לה הרבה כוח לפעול נגד תורה ומצוות השם יראה. רק להם ישנו הכוח הזה. עכשיו, אז גזרו גזירות בממלכה הצארית, ואז הרב הרש"ב, כן, אמר לו, אחיו הגדול, הרזו, אומר לו, הזמן יקר אצלך, אין אתה יודע היטב שפת המדינה, הרב הרש"ב. לא דיבר רוסית שוטפת כל כך כמו אחיו, שהיה בקיא בהוויות העולם, היה סוחר וכו'. אז הרזו היה מלומד בסופס, ידע גם שפות זרות. וגם אתה צריך לחפש היכרות.
למי אתה נוסע? בחלונות הגבוהים אותך לא מכירים, אני יודע איך סוחרים מדרגה בכירה וכולי, אני אגיע יותר טוב מצד השתדלוס בדרך הטבע, הרי זו אמר לאחיו, כן, הרי זה אחיו פשוט, זה אחיו דמו ובשרו, כן, לא הבין שרש בני ישראל, שנשיא הדור, יש לו שייעתא דשמיא, השתדלות של נשיא הדור היא מעבר לעניינים של דרך הטבע, אבל הוא הציע לו בדרך הטבע, כפי הבנתו. הזמן יקר אצלך, ואין אתה יודע היטב שפת המדינה. וגם אתה צריך לחפש היכרות. לכן אני אסע בעניין זה כפי הוראותיך. הוא אומר, כפי ההוראות שתיתן, הכל המלא. כבוד קדושת אדמו"ר נשמע שאינו הסכים על זה, ונסע בעצמו והצליח. וכן ישנם כמה סיפורים, לכבוד קדושת פרידריק הרבי, אודות השתדלותו לעשות טובה אפילו לאיש פרטי, ברוחניאס או בגשמיאס. אנחנו ראינו, כן, יש פה דוגמאות של עשיית טובה ברוחניאס, עשיית טובה בגשמיאס, כן, גם הזכרנו את העניין הזה שרדיפת מבקשי צדקה זה עניין של גיהנם אצלנו היהודים, ושחשוב לתת צדקה למען הנכון, לא לשפוך חליצים ואבנים ולתמוך בלומדי תורה ובמשפחות ברוכות ילדים. וטובה ברוחניאס, זה לקרב יהודים לתורה ומצוות. כן, תמיד חוזרים על זה, לא לקרב את היהודים לתורה ולא את התורה ליהודים, אבל הגיעו כבר עד כדי כך. אני זוכר איזה בחירות מקומיות בקריית גת, שהלכה רשימת חב"ד, הם פרסמו עלון ברוסית, שם היה כתוב דברים כאלה. הדת שלנו אין בה מקום לפנאטיות. על מה אתם מדברים בכלל? צים ואבנים. אתם רשימת חב"ד, תגידו, אנחנו תומכים במסורת ישראל וכו'. הרי במילא הרוסים על עצם השם חב"ד לא יצביעו. והבוכרים והקווקזים, אדרבה, יתמכו בשומרי מסורת. אבל מה זה? זה הפך להיות המוטו של חב"ד, אנחנו לא פנאטים? איזה מין דבר זה? עד כדי כך ההתרפסות וההתחנחנות הזאת, וזה ממש ישר מתחילת מה שנקרא השליחות מעבר למסך הברזל, כשכבר מסך לא היה, וגם אוכלוסייה יהודית למעשה יצאה בהמוניה, אבל לא נשארה אוכלוסייה יהודית, ואז כל הדבר הזה יצא שאנחנו עושים מקסימום חינדלך עם מקסימום בני אדם. מה ישנו, יהודים, לא יהודים וכו', אנחנו לא פנאטים. אנחנו לא פנאטים. זה המסר שבו אתם הולכים לבחירות לעירייה, וכמובן שקיבלו זפטה בבחירות האלה. הרוסים האלה, הגויים והיהודים בני משפחותיהם, הם יצביעו רק בגלל שכתוב שבדת שלנו אין מקום לפנאטיות, מה כמה שאתם אומרים לפנאטיות. אתם תתחתנו עם הילדים שלנו הלא יהודים, לא תתחתנו. אז מה אתם אומרים שאתם לא פנאטים? אתם פנאטים. כן. ידוע שרש בני ישראל דיבר איפשהו גם כן באותם שנים שדיבר נגד הרבנות שעל ידי שואת. אמר, ברוך השם שיש בירושלים יהודים שמוחים על חילול שבת, אנחנו יכולים להתפנות לעניינים אחרים, לעניינים ברומו של עולם. אבל אם לא היה מי שימחה על חילול שבת בירושלים, אנחנו היינו צריכים לעמוד במקומם. ידוע, זה הרב אמר, כל עם וידע, כן, לא, זה מהדברים שלא מפרסמים אותם כל כך. אבל זה עוד הודפס בליקוטי שיחס גם כן, שעוד לפני 40 שנה היו שמים את זה על השולחנות בישיבות, היום בטח לא. והניח את עצמו על זה, לא רק הגשמיר שלו, כי אם גם הרוחניאס שלו. כן? אז מה אנחנו רואים? עוד הרבה לפני כל ההתפתחויות האלה המזוויעות שאני אומר שקרו, לאחר שרש בני ישראל נעלם עינינו, אבל הרבה, הכל, זה מתן תורה. כן? אז הוא אומר, תשימו לב, לא רק הגשמיר שלו, כי אם גם הרוחניאס שלו. על פי הסדר הלמדני הראוי, הרוחניאס היא חשובה, והגשמיאס, אנחנו חסידי חב"ד, אנחנו דואגים לגשמיאס, כן? לגשמיאס צריך לעזור ליהודי, כן? תדאג, דיין רוחניאס, פרייננס גשמיאס, זה נכון מאוד. אבל ככל שמדובר בלעשות טובה ליהודי, אז גם ברוחניאס שלו צריכים למצוא את הנפש, לעשות טובה ברוחניאס. טובה אמיתית ברוחניאס, כמו להחזיר בן אדם על דרך תורה ומצוות, לא טובה ברוחניאס שאתה שמת עליו תפילין והרבצת תמונה.
ומהתפילין עברו בסדר, שיהודי שם תפילין, זה, כן, זה דבר גדול וקדוש. אני זוכר עוד לפני יותר מ-40 שנה, כן, והתלהבות, יוצאים למבצעים, באמת זה היה בהוראה ישרה של הרבי, וטנקיסטים, קבלות פנים של טנקיסטים וכו', כן, קרקפת כמה קרקפות, כן, כן, יהודי שלא, זה דבר גדול, כן. אבל למשל, מה, כמויות עצומות של עופות כשרים דוחפים לכאן, ומחלקים אותם לכל דקפים. יש בעיר מסוימת פה, זו משפחה יהודית מקומית, כלומר אזרחי בלרוס, אחת ויחידה בכל רחבי המדינה, שיש לה כמה כאלה פרמטרים. זה משפחה צעירה, ברוכת ילדים ממש, כן? ושני בני הזוג הם יהודים מלידה, יהודים על פי ההלכה, שניהם מאבות נוחים, אבל יהודים מזוהים כן, מבוררים ביותר. ואתם חושבים שמביאים למשפחה הזאת עופות ואומרים, קחו כמה שם? לא, מחלקים ומצלמים צילומים, שולחים את הצילומים, ואז מגיעים עוד עופות, ואז שוב מחלקים אותם. כלומר, בעניין של לזכות בהנחת תפילין חד פעמית, מבלי שמזכירים את העניין של נישואים עם יהודים, כן, של שמירת שבס וכו', הפכו לזה כבר שרק אתה אוכל עוף כשר, בצד כל מה שאתה אוכל בדרך רגילה, בדרך הטבע. גם בזה עשו לך טובה ברוכניאס, כן, ובעצם בגשמיאס, גם טובה של פרוטות ושל גרושים, כן, אבל פה עוד יושב חזק, בפרט אצל הדור היותר מבוגר, שכל מה שנותנים בחינם חייבים לקחת, כן, למרות שיש פה שפע כזה של בשר מיני בשר חנויות לעם המקומי, שאין בשום מקום בעולם אולי, באיכות כזאת, כן. וכמובן אלה שהם לא שומרי תורה ומצוות, אז הם נהנים מכל זה. אבל נותנים להם עופות קשים, זה כמו להניח תפילין לאכול עוף קשה. ממש חוכה ויתלולה, וכשיש לך ממש שומרי מצוות ממש, אז הם עוד צריכים לחפש דרכים איפה להשיג, לפי הטף, כי הם שומרי כשרות, כן? שומרי כשרות בבית, יהודים שומרי מצוות. זו, הם לא שום מעמד מועדף כבר בקטע הזה, כן? ככה, בלבול בין גשמיאס ורוכניאס, שהכל הופך להיות, כי מה? כי חושבים שהנשיא השמיני שולט, הממסד שולט, מבקשים לך תמונות, שלח תמונות, מה אתה תכתוב שבמקום לחלק ל50 בני אדם, חילקתי ל40 בני אדם ונתתי בשפע למשפחה יהודית שומרת מצוות, מי אתה בכלל להחליט על דברים כאלה? הממסד לא יאהב את זה בכלל. אתה גם יכול להפסיד את השתלה, ולקבל את השתלה הזה כקריאת ים סוף. עכשיו, אז מה אומר לנו? יש בני ישראל. והניח את עצמו על זה, לא רק הגשמיוס, גם הרוחניס שלו. כן. והוא הניח את הגשמיוס והרוחניס שלו ויש בני ישראל. כן. הניח בצד. בשביל לעשות טובה ליהודי. אף שזה היה מיטיב עמו, הנה, זה שהיה מיטיב עמו, הנה, לא זו בלבד שלא היה כלל בסוג של חברך בתורה ומצוות. אלא שהיה שלא בערכו כלל. פה דיוק הלושן מעניין, כן. עכשיו, אנחנו יודעים לשון רב רייץ, זה הלשון שלו, הוא מפורשת, כן, שחיים 70 שנה בשביל לעשות טובה ליהודי. בגשמיאס ורד ברוחניאס, לעשות טובה ברוחניאס זה דבר חשוב ביותר, אני בעצם התכוונתי לזה, מה שעכשיו הרחבתי בעניינים של לעשות טובה ברוחניאס, לא דבר מבוטל. עכשיו, פה הניח את עצמו על זה, לא רק הגשמיאס שלו, כי אם גם ברוחניאס שלו, שאדמו"ר היה לא רק עניינים של טרחה אנושית, כן, כמו שראינו, בעצם זה הכל העניין של אהבת ישראל, לעשות טובה ליהודי. זה שאדמו"ר מהר"ש נסע לפריס, חצה מחצית אירופה, ברכבות דאז, כן. זה שהרב הרש"ב בעצמו נסע למוסקבה, בלי לדעת היטב את שפת המדינה, עם כל העניינים המסתעפים מזה, כן, נסע בעצמו והצליח, כי השם הצליח בידו. אז זה שהיה הרב הרייץ מיטיב עמו, לא זו בלבד שלא היה כלל בסוג של חברך בתורה ומצוות, אלא שהיה שלא בערכו כלל.
פה גם אנחנו רואים שעשה טובות ליהודים שלא היו שומרי תורה ומצוות. טוב, זה דבר פשוט. מי שהוא אדם יהודי שנולד יהודי והוא לא שומר תורה ומצוות, זה עניין של החסידות, כן. אנחנו לא אומרים, אנחנו נחלק לסוגים. אמרתי, לא צריך להגיע להפך מזה, שזה הגיע להפך, שבכלל מצוות זה לא חשוב, אין עניין. לא היה מסוג של חברך בתורה ומצוות. הוא לא חברך בתורה ומצוות. שבידך בחירה לעשות טובה ליהודי, ודאי צריכים לעשות טובה ליהודי. כמו שקראתי עוד לפני 40 שנה משהו, איזה איש עסקים ישראלי, נפגש עם חסיד סאטמר, עשו ביחד עסקים באיזו מדינה, כן, בעולם השלישי. אני אומר לו, אתה לא בוחל כאילו להתעסק עם ציוני, הוא היה כזה ציוני, כן, בטח משהו שם. קצין במילואים או משהו, אומר לו, מה, אני שמח, ודאי שאני בוחר בך על פני שותפים אחרים אפשריים. למה שיהודי לא ירוויח? יהודי לא ירוויח, מה אכפת לי? הרי אתה יהודי, אתה מודה שאתה יהודי, כן? ודאי שאני מעדיף לעשות עם יהודי, לעשות טובה ליהודי, עד רבה, כן? במדינה שלכם אלה דבר ועניין, ואני ודאי שאני לא תומך בעניינים שלה, אבל אתה בתור בן אדם יהודי, ודאי שאני אשמח אם אתה תרוויח לצידי. לא בסוג של חברך בתורה ומצוות, אלא שהיה לא בערכו כלל. פה אנחנו לומדים עוד דבר מעניין, כן? לומדים עוד דבר מעניין, שיכול להיות אדם שהוא לא שומר תורה ומצוות, אבל שיש לו ערך חשוב בתור אדם, כן? בתור אדם שגם אדמו"ר שייך לעשות לו טובה. כי פה מה מדגיש שיש בני ישראל? שרב רייץ טרח לעשות טובה ליהודי, שלא רק שלא היה שומר תורה, לא היה בערכו כלל. יש אנשים, כמו שאמרתי, יש אנשים שהם יהודים מלידה, הם לא שומרי תורה ומצוות, אבל בתור בני אדם הם חשובים ומכובדים. כן. אז היינו יכולים לחשוב שבאנשים כאלה כדאי לנו מה שיכולים לתמוך, לעזור להם בשעת צרה. אבל אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות וכלי נמן צלח בכלל, לא, גם לאלה צריכים לעזור. רק לעזור בעזרה השייכת. אנחנו מחזקים במי שנולד יהודי את התודעה שהתורה לא מחייבת ומצוות בן אדם למקום לא חשובים, אנחנו לא עושים לו טובה. בזה אנחנו עושים רעה גדולה לנשמתו. לכן זה לא שייך לעניין של טובה. הנה על ידי איסקפיה ואיסבכה לשטות דקדושה, על ידי זה ממלאים כוונת הבריאה. וכל המיימר הזה חוזר על עניין של שטות, להפוך לשטות של קדושה, כן? כל אחד מלא בריתחה, מלא בטייבס, מלא בכל מיני דברים, תהפוך את זה לקדושה, הקדוש בו נותן כוח. בכל מכל כל. יש לך אהבת ישראל שלא תוביל אותך לקדש את המפלצת של מדינת הכפירה, שהיא תוביל אותך לעשות טובה לכל יהודי ויהודי, ולספר על תורה ומצוות לכל יהודי ויהודי. ולעשות לו טובה בגשמש במילא ברוכניס. טוב, אז קצת הרחבנו בנושא הזה שלא ראיתי אף פעם שמרחיבים בנושא הזה מהמאמר הזה של מתן תורה, יותר עניינים אחרים, שם הסתלקות צדיקים, כמובן עניין של משיח, רציתי להרחיב בנושא הזה, ושל עניין של ארבעת ישראל והדוגמאות שהובאו מכל הנשיאים והדיוקים שבזה. עכשיו, הסיום, נזכה זנזך מתנרבן דו למטו, אין הגוף ולמטו מעשור טפוחים, והוא יגולנו. את זה אומר רש בני ישראל שהוא מקבל את הנשיאות, ואחריו אין אחר, ואין לנו אלא לחזור על מה שהוא אמר. זנזך מתנרבן, אין הגוף ולמטו מעשור טפוחים. זאת אמונתנו, והנשיא השמיני זה ממש היפך הקדושה בפעיל ממש. והזכרתי כמה פעמים שמרשי הברית יש להם כוח גדול מאוד, ממש לפעול נגד תורה ומצוות, ובארץ שקיבצו כך וכך בני ישראל תחת שלטונם, גם לפעול נגד חייהם של בני ישראל.
לכן חלה חובת המחאה על כל אחד ואחד, כמו שאמרתי, אבל לא נזלזל גם מי ש... כן, אלישע בן אבויה רכב על סוס ורבי רץ אחריו. כן. מי שלמד תורה, תורתו חשובה, כל שכן מי שלא רכב על סוס בשבת וכל הדברים האלה. פחות או יותר שומר, כן, שבס קשר סטרס המשפחה, גם תלמיד חוכם, לא להעביר עליהם איקס, להדפיס עובדות על הדברים שהיו, ללכת עליהם, ולהגיד, קודם כל, תודו על זה. אם אתם שותפים בהווה אמינא לרצח נפשות, להטלת מומים בבני ישראל, תודו, תתוודו, תעזבו את הדרך הזאת. וכמובן, להסביר גם כן בדוגמאות, כמו שאני שמתי בערוץ שלי ביוטיוב, יכולים לראות את דברי ראש עיריית אופקים, שזה מתועד אצלו עם השעון, שהוא דיבר סמוך לשעה 7 בבוקר, לפני שעה 7 דיבר עם שר הביטחון, ואמר המחבלים בתוך העיר רוצחים מבית לבית, והמשיך להתקשר אליו עד שעה 2 בצהריים, בשעה 2 בצהריים הגיעו החיילים הראשונים לאופקים, זה די רחוק מהגבול של עזה. אז צריך להסביר, וזה שר הביטחון, כן, שר הביטחון. לא משנה, מקודם ידע, לא ידע, התראה, לא התראה, אבל 7 שעות ניתנו לחמאס לעשות את מלאכתם, ולכן צריך להסביר גם לרבנים, מה שנוגע לעניינים הפוליטיים, משכו ידיכם מכל הסיפור הזה בכלל. כי לא יכולים עכשיו, אם לא הבינו מה שהרבא אמר, אני אלחם בממשלה הזאת, ועדיף ממשלת של אומות העולם בארץ הקודש, מאשר הממשל הזה. עדיף רחמנא ליצלן. אבל גם שלטון של אומות העולם, זה צריך להגביל את זה. זה באמת רחמנא ליצלן. כמו שיעקב... אנחנו חיים בכל הארצות תחת שלטון אומות העולם. אבל זה אנחנו רוצים את שלטונו של מלך המשיח בארץ הקודש. היום שלטון אומות העולם זה לא שלטון אומות העולם, זה שלטון גזלן, שהוא גם נגד אומות העולם. הנה חינמי. אז לכן אנחנו צריכים לדעת שהשלטון הוא טוב. לעניות דעתי, מה שהרבי אמר לממשלה, שהם צריכים לעמוד בתוקף ולומר לאומות העולם, שהעולם של הקדוש ברוך הוא, והוא נתן לנו את ארץ ישראל, אז זה מה שאנחנו צריכים היום להגיד. לא אמרו את זה מעולם, ואם אמרו איזה רמזים לזה, אז אומות העולם גם אמרו, אתם יודעים מה עוד כתוב בתורה? ולא, אבל זה עבר מהממשלה, הרבי כבר לא, הוא לא מבקש מהממשלה. אני לא אמרתי, הוא נתן להם בחירה, אבל הם בחרו ברוע. מתפרץ לדלתיים פתוחות. אז רגע, הם בחרו אמרתי בשבח אומות העולם, אמרתי שבזה הרבי חתם את הסיפור של הממשל של הבור בתל אביב, זה הכל. כן, הוא חתם. ואחרי זה לשם הישועה. כן, יש אומות העולם שהמצב שם לא כל כך מופרד. אבל זה לא אומר שמותר לנו ללכת כצאן לטבח. לעם ישראל. עם ישראל צריך להתעורר. בשום פנים ואופן. לסלק את הרוצחים מתוכו, לסלק את ממשלת הרוצחים. זה משאלות. תראה, יש השיטה של חב"ד, מה שהזכרת קודם לגבי כל עניין עם דוקטור דהן. השיטה של חב"ד, הרבי כתב אותה מפורש. אין לנו תביעות מדיניות, אבל כן יש לנו תביעות ביטחוניות. כי גם בזמן הגלות, אם מאיימים על נפשות ישראל, אז חובה להילחם בהם. חייבים להתגונן, זה מה שאני אמרתי מקודם. מי שנלחם צריך להילחם. אני לא אמרתי שהולכים כצאן לטבח. רק אמרתי שהסיפור... כל הזמן שנכנעים... המצב הוא קשה, צריכים להתפלל לשם הישועה. מי שעומד עם נשק ביד מול אלה שמבקשים לרצוח יהודים, השם ייתן לו הצלחה, זה דברים... כן, אבל צריך להסיר מאיתנו, הנקודה העיקרית שצריך להסיר מאיתנו... הסיפור שלו נגמר בדברי הרבי לפני 32 שנה. כן, וזה מה זה הנקודה האחרונה לגבי יחס לשלטון. אני חוזר לעניין שהייתי בו, שצריך ללכת למורי הוראה, לתלמידי חכמים ולהגיד, עם השלטון הזה אתם לא שייכים, הרי הם לא מייצרים נשק, והם לא נלחמים ביחידות לוחמות, רבני חב"ד, נכון? אז לכן הם לא שייכים לעניין הזה של לפעול שיהודים לא ילכו כצאן לטבח. הדבר הכי טוב שהם יכולים... בוודאי שהם שייכים לזה. הם שייכים בזה שהם לא ישתפו פעולה עם הממשל הזה.
נכון? ולא הם צריכים ירקדו עם להכניס, זאבים. לא לשתף פעולה עם ממשלה של רוצחים, ושאנחנו לא ירקדו עם זאבים. להכריז בכל העולם שזה ממשלה של רוצחים, כי גם שנגד כשהם- יהודים, גם ובזה כשהם שיכניסו באים את זה, לכנסים שלהם, מה שמכונה בפיהם וגם הימין רב יש לו הקיצוני, תפקיד בצבא, הוא לא צריך להביא נשק, אבל הוא האיש הרוח, הרב צריך הוא לתת, איש הרוח בדיוק, הוא צריך ולכן לתת צריכים הוראות, להסביר לו שיהודים כן שבתור צריכים איש להגן על הרוח עצמם, שרוקד עם אבל לא זאבים, לסמוך על ממשלת עמלק, בתור ההגנה איש עוברת הרוח לעם, שרוקד עם העם זאבים, צריך הוא להגן על נותן יד עצמו, לרצח. והעם ישראל צריך לרשת את ארצו, כן, לשבת על צריכים הארץ. בממשלות. אני אומר שצריכים לפעול אישית כל חסידי חב"ד השפויים ויהודים שומרי תורה ומצוות האמיתיים מול מורי הוראה, ואני מדבר ספציפית אל חסידי חב"ד ואל ילדיי שיראו בוודאי את הסרט הזה, אולי עכשיו גם מישהו מהם רואה. צריכים ללכת אל מורי הוראה ותלמידי החמים של חב"ד, בתור תלמידי החמים צריכים לתת להם את הכבוד הראוי עם כל הקופה שתלויה עליהם, מהמעשה של אחר, לומדים את זה, כן? וללכת, ושני דברים, תודו תתוודו שהייתם שותפים ישירים או בעקיפים לרצח ממש, בזה שפרסמתם הוראות שלא היה לכם שום סמכות ורשות לפרסם כאלה דברים, לסמוך על רופאים לא אמיתיים כשהיו דעות מפורסמות של רופאים לא משוחדים, ועניין נוסף, אל תהיו שותפים בממשל הזה, כמו ihr sagt, בממשלת עמלק, בדיוק, לא להיות שותפים בזה, ולא לשחק בנדמה לי, שאם אתם הולכים לכנס של הימין הקיצוני, אתם כבר נותנים את עלי התאנה, את הלגיטימציה, לאותו אחד בשביל החסידים של הרב זמרוני, הרב זמרוני היה לי, אני פרסמתי בסרטון, שהרב זמרוני עוד היה מהאחרונים שעמד חזק, ואמר להם, היה כינוס של שלמות הארץ, ואמר, אני שמעתי פה כאלה שחושבים ממשלה כזאת בממשלה אחרת, זהו, זה נגמר, אין ממשלות, כל הממשלות אותו דבר, אל תצפו מהם שום דבר, הרבי הכריז עליהם מלחמה, זהו, נגמר הסיפור של השלטון הזה. תקשיבו לרב זמרוני. אתם, בשביל כסף, אתם, היה התוועדות גדולה, יש היום התוועדות גדולה שעשו בראשון לציון. היה חבר פה, אמר לי, אולי הרב זיידה תבוא לדבר שמה, אמרתי לו, זה רק בנס הם יביאו אותי לדבר שמה. אף על פי שאולי אני היחיד שידבר את הדברים שצריך לדבר על המלחמה של הרבי, ומי הרבי נלחם, ומה המשמעות של זה, אבל הם לא יביאו אותי. וככה, אולי גם לא היית יוצא חי משם, אז כמו שהבאת דוגמאות. אז ברוך השם שאנחנו... חובת המחאה עד שפוגעים בגוף. אומרים את מה שצריך להגיד. כן, זהו, אז זה העניין. לכן, אני אומר רק לשון הרב, אמר רחמונו ליצלן, נכון, כן, רחמונו ליצלן. אני לא בא לדבר שנלך לבקש את שלטון אומות העולם או לא אומות העולם. אצל דוקטור דהן, מה שהוא תכנן, זה בסדר, זה סביר. אבל יודעים אבל זה שלטון גזלן. יודעים שהדור השביעי, אנחנו צריכים לחשוב על דירה בתחתונים לשכינה, לבורא עולם, בשביל זה הוא ברא את כל העולם הזה. כן, אבל אם בוודאי שוכחים את הדבר הזה, נסחפים. ולא מעונים מוסחופים וטבוחים ונשחטים ותינוקות במיקרוגל, ואני לא רוצה להאריך בזוועות, שאם אנחנו היה לנו ספק עד כמה הם אכזריים הציונים, אז הם דאגו להראות לנו בשמיני עצרת, הציונים הראו לנו עד איפה מגעת האכזריות שלהם. של כל הזוועות שהיה שם, זה האכזריות של הציונים ושל מי שעומד בראשם, שצריך להכניס שהוא לא קשור לישראל, הוא לא קשור אמר את בני ישראל, יסלבנו יסברו הדבורים. הקדוש ברוך הוא מלך שדקה ושפל רוח, אני שוכן. אז הוא מקשיב גם לסחופים ולדבויים, והוא מקשיב לעודים ניצולים מאש,
לזה שאנחנו, אבותינו נשרפו ועלו על המוקד באירופה אצל הנאצים יימח שמם. אז אנחנו בתור גואלי אדם, אנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא, אני בתור צאצא של שרופים מושלכים באש, קדושים מושלכים באש, אז אני עומד לקדוש ברוך הוא ואני אומר לו, אני לא מוכן לקבל את האנשים האלה בתוך כלל ישראל. תוציא אותם מכלל ישראל. אני עומד מנגד ואני אומר, לא מוכן שהם יהיו בתוך עם ישראל, בשם אבותיי. זה כל העניין, שבעלי בחירה ניתנה להם הבחירה המלאה. האכזריות הזאת לא שייכת לבני ישראל. כשאנחנו רואים את הקלגסים שלהם, איך הם מכים יהודים במשך כל השנות המדינה שלהם, איך הם מיקו יהודים חרדים בעלי חזות יהודית, איך הם מיקו אותם, אין לזה, זה לא יהודים, ככה לא התנהגו, זה ראינו בשואה. כמו שסבא שלי היה אומר לי, זוכר אשרוסלוך המולק, לא תשכח, שזה כמו צוואה, שצריך להרגיש באינסטינקטים, זה לא יהודי, לא מתנהג ככה. האכזריות שלהם, מישהו יהודי צריך להבין, זה לא יהודים. ואם מישהו היה לו ספק, אז בשמיני עצרת הם יראו את האכזריות שלהם. זה האכזריות של הציונים, מה זה האנשים האלה? זה בכלל בעלי חיים, ככה יובל בין השליטים ללא ספק יש זרע עמלק ולא יהודים. הם אבק אדם. העניין של בחירה הוא שייך דווקא ליהודים. של סדר עולמי חדש, ללא גבולות, מזרח תיכון ללא גבולות, שהכוונה ממשלה אחת של בבונים, של דת שטן, זה החזון. אז מה, בדרך אם יש כמה יהודונים שמפריעים שם בעוטף עזה, מרשעי ברית בוחרים ברוע, וזה הבחירה האמיתית. זה בחירה אמיתית ניתן כוח ליהודים, זה הרב עמד על זה כמה וכמה פעמים, זה צריך להוציא מהלב, של ודאי שיש מזרע עמלק שיושבים בין שליטי הארץ, זה בוודאי, אבל זה לא נוטל כלום מהבחירה של מרשעי ברית שהם יכולים לפגוע בראש הדור. לגויים לא ניתנה הרשות הזאת. דוד המלך, וכל שכן לפגוע בנפשות ישראל. דוד המלך שהוא ראה שהגבעונים הם אכזריים ולא מוכנים למחול. זה נושא בפני עצמו. אז הוא אמר, הם לא ישראל. זה נושא בפני עצמו. הם לא ישראל. זה נושא בפני עצמו. רחמנים השנים גורלי חסדים. ביבי וגלנט וברק ובנט, אם הם כאלה אכזריים לשתף פעולה עם הגרועים ביותר שבאומות, אז השאלה אם הם בני ישראל, אני לא יודע, זה לא שאלה הכי גדולה עליהם. הם לא מזרע ישראל. אין פה שום שאלה. שאלה אם הם מבני ישראל, זו שאלה, אמרתי, בפני עצמה, והיא במקרה זה פחות מעניינת. הם באי כוח, הם באי כוח של שלטון שקבע שהוא יקים על אפו ועל חמתו של עם נצח, ושל נצח ישראל לא ישקר, יקים מסגרת לא דתית ליהודים. והם במלחמה שלהם לקיים את המסגרת הזאת מגיעים להיכן שמגיעים. כן, ולא צריך לשכוח שהם למעשה הפכו היום הוצאתי לפרסום את מלחמת האזרחים שלהם, הם הפכו למלחמה מול חמאס. אבל הרגו גם, הם תכננו את הטבח והם ידעו שגם יהרגו אנשים שמאלנים, חילונים, קיבוצניקים. זה לא משנה להם בכלל. קיבוצניקים, אנשים שאוהבים ערבים, גם אותם הם רוצים להרוג. הם תכננו מהלך לקיים את רצון הבבונים. הם צריכים מדינת הבבונים, יש סדר עולמי מחדש של הבבונים, בשביל זה כל המלחמה שלהם על המדינה, הם משתמשים בעם היהודי רק בשביל האינטרס של לעשות את המדינה של הבבונים. רק עכשיו, רק מה, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא משתמש גם עם המחשבות של המן הרשע, שהמן הרשע בכלל הביא את עם ישראל פה למדינה, לארץ ישראל, רק בשביל לאינטרסים ממש נגד עם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, הוא מסובב את זה שאנחנו נתאר פה, אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לשבת באדמה. לשם הישועה. כל הרעיונות הפוליטיים נגמרו בזה שהרבי חתם את העניין הזה לפני 32 שנה. וצריכים להסביר את זה לרבנים ותלמידי החכמים של חב"ד,
לא להיות שותפים בקטע הזה. אבל הסברנו להם, הבאנו להם קודם כל את הדברים הבסיסיים. לא הסברנו, זה דברים שצריך לעשות כל יום. הסברנו קודם כל, אלה המבצועים היום. כל יום אני מדבר פה עם הרבנים, ובאמת, ברוך השם, הרבה פה מחסידי חב"ד. המבצועים היום זה ללכת לתלמידי חמים שבחב"ד, ולהסביר את שני הדברים האלה. אבל הראינו להם, מראים להם, הרבי הכניס מלחמה, תראו נגד מי זה האום, מה עם התוכניות שלהם, לרצח, כן, לרצח שהיה על ידי האום, אמרו להם, הוא אמר, יש ללמוד, אבל לא רוצים להקשיב, אם אין רצון להקשיב, אי אפשר ללמד. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע, אבל אני אמרתי למישהו, זה הכוונה בתור תוכחה, אתה לא יכול כבר להגיד לו באופן כי הוא לא רוצה לשמוע, אבל מחאה כן אתה חייב, אפילו אם הוא לא רוצה לשמוע, אפילו אם הוא לא רוצה לשמוע. עד שאתה רואה סכנה. יש פה סכנת נפשות, וזה הרבי אמר שעל סכנת נפשות לא שותקים, אסור לשתוק. והרבי לא שתק. להציל בפועל אתה יכול גם למסור את רשע למסור את נפשך. כולם ישרו קו, גם רבנים ישרו קו עם התוכניות של הפורום הכלכלי העולמי במזרח תיכון חדש. רק הרבי עמד מול השלטון והכניס מלחמה על השלטון. שוכחים את זה. פתאום עושים את הרבי שהוא יעני מכשיר כל דבר של השלטון. הוא היחיד, אני זוכר את זה, מתשמ"ט אני במלחמה של הרבי. מתשמ"ט, למעלה מ-30 שנה שאני במלחמה הזאת. הוא היחיד, אני ירושלמי, גדלתי בירושלים, אני זוכר את העניינים. רק הרבי היה היחיד שעמד בתוקף ואמר את האמת. לא לבטל את העניין של תאוות של כל אדם, זה דבר פשוט. אומרים אנחנו יחד ננצח עם ממשלת המלך. התאוות סחבו להיות חלק מהשלטון. זה מאוד מאוד מנעים, וההתלהמות הלאומנית זה דבר שכובש את ליבו של אדם, זה פותר לו את כל הבעיות שלו, לכן מאוד צריכים להתרחק מזה. לכן אני גם לא אוהב את העניין הזה שאתה אומר זה יהודי, זה לא יכול להיות. כמה וכמה יכול להיות, עניין של הטמעת נוכרים ושל הגויים ששולטים, לא יכול להיות שיתחזר על יהודים, מה שאנחנו ראינו בשביל העצרת, איך אנחנו יכולים לראות את האכזריות הזאת נגד יהודים? כמו שגוי לא יתאכזר, תכלית הבחירה ניתנה ליהודים. לכן אלה שבוחרים ברע, הם בוחרים בזה חזק מאוד. בוחרים חזק מאוד. איך הוא יכול להגיע לכזה אכזריות? דרך הטבע, והרגילות, אני אומר לך שוב, דרך הטבע והרגילות, כן, והאחוזים של סלידה מאכזריות בעם ישראל הם בסדר גודל הרבה יותר מאשר אצל אומות העולם, ברגיל. אבל שוב, התכונה הזאת לא מבטלת את הבחירה. ואדרבה, אלה שבוחרים ברע ובהיפך התורה, זה לא בגלל שהזרע שלהם לא כשר, אלא בגלל שהם ככה בחרו, ואז הם יכולים גם להכיל ידיים על ישראל, ויכולים לשתף פעולה עם הנאצים בצורה הכי מזוויעה, והכל הם יכולים. ולכן צריך לזכור שאין אומתנו אומה אלא בתורותיה, והעניין הזה של לאומנות הוא סוחב מאוד, והוא סחב את כל פעילי חב"ד, ורקדו בכל חתונות הזאבים והחתולים של הימין. כן, ממש, ממש. אתה רואה רבנים עם זקן ופאות, ושהוציאו ספרי הלכה חשובים, והוציאו ספרי התגרות פוליטית ופלמסנות פחות חשובים, כן, שהם ממש באים עם עלונים של עוד איזה תנועה של ימין קיצוני, ואומרים שרק תבחרו באלה, ונתנו כסף גם לדפים האלה. תמיד הייתי אומר, טוב, לא יודע מה, לבכות על ממונם של ישראל שיורד לטמיון כל הדפים האלה, כמויות נייר וכו', או שאלה שקיבלו מזה כסף, בתי דפוס וכל אלה. הלאומנות הזאת, או כותבים כל מיני תעמולה,
וזה צריך לזהות, אותו שלטון שמקודם אסר להגיד דברים כאלו, פתאום עכשיו הוא מלבה לאומנות, אין בלתי מעורבים בעזה ואין חפים מפשע, פתאום הם נהיו כהניסטים, פתאום הם נהיו כהניסטים בגלל שיש להם אינטרס ללבות מלחמות. בדיוק. אז עכשיו אנשים מפרסמים את זה, אמרתי להם אתם נופלים, זה תעמולה של הממסד, את אותה תעמולה הם עושים בצד השני. הם את אותם דברים הם מפרסמים בעזה נגד היהודים. ומי שפה מלבה את השנאה שלו... שנינו מבינים את הדבר הזה, זה כבר מיעוט רבים שניים, בעזרת השם. אז אנחנו קוראים לכולם להצטרף לרבים השניים האלה. והייתי מיודד עם הרב בנימין זאב כהנא, זצ"ל, השם ייקום דמו. הייתי מיודד איתו ובקשר אישי, זה לא ש... ואני יודע, אבל... השם ייקום דמו מהשב"כ. כן, והרב בנימין זאב הוא נרצח בהכוונה ממסור. הוא הבין טוב את העניינים, ולמה הם חיסלו אותו? בגלל שהוא כתב כל הזמן, הבעיה לא הערבים, הבעיה זאת המדינה. אמת. זה מה שהוא כתב כל הזמן, לכן הם רצחו אותו, השם ייקום דמו. האמת היא שגם את אביו הם רצחו, כי הוא בצד, כן, האמת היא שהוא גם, הוא לא דיבר דברי גזענות נגד ערבים, להפך, הוא מה צריך ללמוד מהם. אבל הוא עדיין היה קצת נאיבי, חשוב מוסד המשפחה. זה מקור הרשע, אבל הוא עדיין היה קצת נאיבי. חשוב מוסד המשפחה, הוא מאוד דיבר על העניין הזה של הרצח הרוחני ביהודי ארצות האסלאם, כן, שעשו בארץ. אז רצחו אותו כמו שרצחו את עוזי משולם, כן? הרב עוזי משולם, כן. וזה שכך וכך אלה שהם לא יהודים על פי ההלכה היו מעורבים בזה, זה בכלל לא מבטל שהיו מעורבים בזה, גם מזרע ישראל כשר לחלוטין. כי אלה בעלי הבחירה האמיתיים. אלה בעלי הבחירה האמיתיים. בגלל שדוד המלך אמר... בועלי נוכריות, זה כן. אם תגיד בועלי נוכריות, זה כן. שם זרע פסול. בועלי נוכריות, הם הזרע הפסול. הם הופכים להיות זרע פסול כשהם בועלי נוכריות. כן, כי כרוכה אחריו ככלב, בזה וברבה. כמו מקס נורדאו וכל החבר'ה האלה. כן, אבל הם בוודאי יהודים והם היו נותני הטון. פה אנחנו צריכים באמת לא להידמות לגויים שהם מחפשים, כל עם מחפשים מי עשה מעשה רצח בעם שלו ורודנות, ומחפשים בני עם שונה אחר. בתוך האליטות אתה תמיד מוצא אליטות. אבל אנחנו יודעים, דוד המלך אומר את זה, אנחנו יודעים שיש בוגדים מתוכנו, אבל לכזה אכזריות, זה אכזריות בדיוק, תקרא את התיאורים של יחיאל דינור. תקרא את התיאורים של יחיאל דינור מהשואה. צריך עיון. ושל ישראל פרויקן. אבל בכל אופן כתוב בגמרא, דוד המלך הסיק מסקנה על שהוא ראה אכזריות, אמר לו מזרע ישראל. אמרתי לך, בציבור היהודי בוודאי שמידת הרחמנות עדיפה בסדר גודל מאשר אצל אומות העולם, ומידת האכזריות נמוכה בשני סדרי גודל אצל אומות העולם, בממוצע, בציבור. אבל חתני פרס נובל כאלה, לאכזריות ורצח, כמו שבין חתני פרס נובל שליש זה ממוצא יהודי, חתני פרס נובל לאכזריות ורצח, גם כן אני חושב שאלה שהם מזרע ישראל תופסים מקום לא מבוטל. השם ירחם. והם עושים את זה דווקא על בני ישראל. זה העניין של הבחירה, זה העניין הקשה, זה העניין של לעשות לו דירה בתחתונים. בתחתונים האלה צריך לעשות דירה לקדוש ברוך הוא. לא להתפעל מאלה. מה שאנחנו הזכרנו תמיד את כל העניינים, כן, אכזריות, מה שאתה בתור יליד ירושלים, ברוך השם, כן, זה בשבילך לא דברים ריקים. רצח פנחס סגלוב, כן. פשוט בתור ילדות שלי לראות את הטראומה הזאת של קלגסים שרצים אחרי יהודים. עלות גומי מחליפים היה כזה. בסך הכל מוחים על קדושת שבת ולא מרימים יד. היה פושע קומפורט, ראש משטרת ירושלים, ראש הנחש. היה ממוצא מזרחים איפשהו, כן, זה שם בלדינו. כמה קלגסים מופיעים בהפגנות בשנייה. הוא היה מחליף עלות גומי. אבל חמאסניקים יכולים להשתולל 8 שעות והם לא יודעים. מחליף עלות גומי
בעלות לא עץ, להתבלבל, זה אין כי פה בעלת הבדלה עץ בין אשכנזים שוברים וספרדים דתיים גפיים וחילונים. של ילדים במכה אחת. המפלצת הציונית מוכנה לשבור גם גפיים של ילדים, להקריב דווקא של ילדים. קיבוצניקים, שמאלנים, אוהבי ערבים, גם אותם הם תכננו לטבוח, אין להם אז רחמים, לכן אני אומר גם על לך שכל החברים זה, שלהם. לכן צריך בבת להתרחק שפם. מכל הכינויים הזולים האלה, מה זה אוהבי ערבים, לא אוהבי ערבים, לא אוהבי אף אחד. לא, אני אומר את זה, אפילו מחדד את זה. יהודים הם בני גם אדם, הם עושים עוד וערבים הם פעולה. בני אדם, הם מתקשרים. ואוהב ערבים זה לא גנאי, ואוהב יהודים זה לא לא, גנאי, אני רק אומר את זה וכל מי בשביל שזורק שתבין את המילים מה הם האלה עושים. אוהב ערבים כאלה או אחרים. הממשל בארץ לא אוהב אף אחד, אוהב רוצחים, רוצחים הוא אוהב, ואלה המטומטמים והמטורפים שם, המסטולים האלה, מה הם אוהבי ערבים? את מי הם אוהבים בכלל? הם יודעים את מי שהם אוהבים, מי הם לא אוהבים. אם הם שונא יהודים, איך הם אוהבי ערבים? איך יכול שונא אדם להיות אוהב אדם? הם באים לדתיים ואומרים להם, אלה אוהבי ערבים, לא נורא, אז הרגו אותם. אחר כך הם הולכים לשמאלנים ואומרים, לא נורא, ירגו את הדתיים האלו. זה מה שהם עושים גם. כן, ודאי, בין היחידות הלוחמות דתיים כבר חצי. יחד, אנחנו יחד, העם לפיקוד. יחד, לא הממשלה. אנחנו יחד עם אחד, גם השמאלנים וגם אוהבי ערבים, אנחנו עם ישראל, וכולנו הם זוממים להשמיד. אבל את הממשלה אין לנו יחד איתם. כל עם ישראל יחד לפרק את הממשלה. שטובחת בכולנו, בשמאלנים, באשכנזים, בספרדים, דתיים זה וחילונים. שאין הנחות, וגם בערבים הם טובחים. זה שאין הנחות לאלה שקראו להם אוהבי ערבים, אז אנחנו נוכחנו לדעת, אין הנחות מצד חמאס, חוץ מאשר בודדים שהתמזל מזלם שבצינורות פוליטיים הגיעו אליהם. ואין להם הנחות מצד הממשל, כן, מפקירים אותם לגמרי. זה זרועות שונות של אותו רשע. אבל אלה מהם שנלחמו עם נשק צר קנה ועם שלושה רובים ביישוב, על חיילים שמוסרים נפשם. הם לא נתנו את מלוא ההיקף. להערכתי ההזמנה הייתה על כ5,000 הרוגים בצד הישראלי. ההזמנה הייתה על כ5,000 הרוגים נפגעים בצד הישראלי. זה שזה היה פחות מ1,500, זה הודות לאותם אוהבי ערבים עם 3 נשקים ארוכי קנה ליישוב, ועם האקדחים שהיו להם שהם נלחמו עד הסוף שם. ותתי להם, כן. זה כל הסיפור. ואותם חיילים שנקלעו למקום במקרה שהיו שם. ולהזניק כוחות, להצניח כוחות, להזניק מסוקים, 80 מסוקי קרב, במרחב של יריקה בקו אווירי מזירת האירועים, עמדו מקורקעים, ולא הטיסו אותם במבנים לתקיפה מהאוויר ולהצנחת כוחות. וזה נמשך 7 שעות, כן? אם האיחור היה ב7 דקות או ב17 דקות, אז היה אפשר לדבר על זה שמישהו, שטייס המסוק לא הספיק לנעול נעליים, או של פלוני זה, והיה שייך לעשות ועדת חקירה. אם זה היה מדובר באיחור של 7 דקות או 17 דקות, כן? באיחור של 70 דקות, זה כבר שאלה אם זה שייך ועדת חקירה, או שרואים מולנו חבלה מול העיניים מאורגנת, כבר למעלה משעה. איך הם האנשים האלה ממשיכים, איך עם ישראל ממשיך ומוכן ללכת למלחמה שהפושעים האלה נמצאים בראשם? איך אתם מוכנים ללכת תחת הפושעים האלה שטבחו בכם? בגלל שהם אמרו לכם יחד ננצח? אין לנו הצעות מעשיות, חוץ מאשר אל הרבנים לא להיות שותפים בשלטון. לחיילים אנחנו לא פונים בשום הצעות, אנחנו אומרים שאלה שנלחמים עם נשק ביד מול אלה שכוונתם לרצוח, שהם יצליח דרכם. שעם ישראל יגן על עצמו. כן. ובכוחו הקדוש ברוך הוא איתנו. הקדוש ברוך הוא יביא ישועה, התחלתי עם הזוהר הזה. יביא ישועה אם אנחנו נגדיר. זוהר פרשת בו. שבגלל הראש הרשע עם ישראל נתפס, לא אדונים לאלה. דף למדו עמוד ב' בזוהר שמות, למדו עמוד ב', תראו את זה שם.
שבגלל ששמים ראש רשע, כולם סובלים. אבל ברגע שהתנתקו מהראש הרשע, השם איתנו, כי הובטח לנו גאולה, והשם רוצה לגאול אותנו. אבל אנחנו בשביל זה צריכים גם סור מרע, קבלת פני משיח זה גם... הגאולה הובטחה מראשית הבריאה. אבל עכשיו הובטח לנו עכשיו הובטח לנו גאולה עכשיו. זהו. הרבי אמר משיח נאו. לא מכתיבים לבורא עולם. כל מה שאנחנו יכולים לעשות, זה לעשות לו דירה בתחתונים. הרבי אמר משיח נאו. לבחור את הבחירות הנכונות. לבחור בטוב, וכל דבר יש שתי צדדים למטבע, מאובדן, אובדני, זה נכון, אבל יש סיבה, העם הזה עבר טראומה אחת טראומה. לא הרוויח זאת, לא צריך להגיד את כל הדברים האלה. האמת היא ככה. אנחנו צריכים לעורר רחמים על עם ישראל. לעורר רחמים בוודאי, אבל האמת היא ככה. אז לא עושים חס ושלום, כן, שמשהו קורה, להגיד, כמו שאחד אמר, יהודי אחד אמר, לא הייתה לקדוש ברוך הוא ברירה, לא, חס וחלילה, לא אומרים את הדברים האלה, אבל מאידך צריכים לדעת, מעשה זוועה שמתרחשים, כן, ומחילה, רצח, מדברים על רצח, כן, 3 ו4 פעמים ליהודים בארץ להזריק, שיודעים שכמה וכמה ימותו וכמה וכמה יוטלו בהם מומים, וחייהם לא יהיו חיים. זה לא רצח המוני, זה היה רצח המוני. זה היה כבר רצח יותר המוני. זה רצח אחרי רצח. אז לכן צריך פשוט לסלק. ואלה שרוקדים עם זאבים, לקרוא להם לא לרקוד עם זאבים. וזה אני מאמין, כל אחד שיעשה את הפעולה שלו, ובסוף כל סוף חזקה על תמונה שאינה חוזרת ריקה. וכמו קיבלתי מכתב בתשובה של הרבי, אומר, סוף כל זה בכרך זך, מכתב י' רס"ג, דיברנו על זה שם, הרבי מאשר את הספר של בנך, על שיתוף פעולה של הציונים עם הנאצים, והוא אומר שם, שגם מדבר על הנדסת התודעה של השקר של היטלר יימח שמו, ששקר גדול יחזיק, אז הוא אומר, יש לי אמונה בעם חכם ונבון, שסוף כל סוף יתעורר, והתנתק מכבלה מפלגתיות, זה כבר עניין של אמונה, שהוא מאמין שלמרות שזה נראה לנו כמו שהוא אומר, יצא לאבדון, אבל לא. הרבי אומר, אני מאמין שסוף כל סוף עם חכם ונבון, התורה מעידה עליו שהוא עם חכם ונבון, הוא יתעורר ויבין שמובילים אותו כצאן הטבח, ולא יסכים לזה יותר. זה אנחנו מתפללים. לכן חשוב שאנחנו נפעל בדיוק וכל אחד במקומו, ולהגדיר את כל הדברים שהם לא כתיקונם, גם על כל העבר הזה של כל העשרות שנים האלה, מאז שרש בני ישראל נעלם עינינו. כל ההיסחפות האיומה, גם בנושא של לימוד תורה, גם בנושא של הידור מצוות, בכל העניינים שאני הזכרתי, ביעף, כן, גם צריכים לתקן בכל הדברים האלה, ובנושא של לרקוד עם זאבים, לפנות לאלה שיש להם מעמד כלשהו, למורי הוראה, לעיני העדה, מה שנקרא, כן, לעזים העברות, בכל אופן, לומדי תורה, תלמידי חכמים, ולהזכיר על שני הדברים האלה ספציפית לדבר איתם, לדבר בפועל, לא במיקרופון. גם לדבר עם יהודים פשוטים. לדבר בפועל, לשבת פרצוף מול פרצוף ולהגיד, חביבי, כבוד הרב, אתה הכשלת בזה שנתת יד למשחית במעשים האלה, רחמנא ליצלן שהיו, ואל תהיה שותף בכלל לשלטון ולממשל, כי זה ממשל הרצח, שהוא מוסר יהודים למיתה, בעליל ובמוכח. זה חשוב מאוד, ללכת לדבר אל אנשים ספציפיים, כן, זה לעם ישראל, מי שידבר לא רק לרבנים מורי הוראה, אדרבה, מי שידבר עם חברו וחבר עם חברו, בנושא הזה יתעקסו עצה, אדרבה. אבל אני לא אשים בפום בעצה ליהודים לעשות דברים שבגינם השלטון יכול להטיל בהם מומים. זה לא נתתי כזאת עצה. אני נתתי עצה באופן כללי, שעם ישראל... באופן כללי כדאי לנו, אמרת אנחנו יכולים רק לדבר, אנחנו יכולים רק לדבר, אני רוצה יותר לחדד את הדבר הזה. גם לדבר אנחנו לא יכולים בלי סוף. לכן מה שאנחנו כבר מדברים, כדאי פחות לזרוק הצהרות בומבסטיות,
עם ישראל, אלא ספציפית, אומר, למצער אנשים ששומעים לנו ושומעים אותנו, להציע דברים מעשיים ואמיתיים, כי מהצהרות ודאי לא יצמח שום דבר. בואו אנחנו נסתכל קצת לאמת בעיניים, האמת היא לא מיופייפת. יש לנו 260 חתומים בערוץ הטלגרם, כמה מהם שוברים בכהוא זה את שגרת יומם באיזהו מימות השבוע, כדי לפעול בעניין הזה של עם ישראל צריך להתעורר וכו'. ואם נמשיך להגיד, עובדה, ידידנו שהיה איתנו בהתוועדויות בתקופת עטרת האויבים, וגם התייאש גם מזה, הוא ניסה להחתים, לאסוף חתימות על מכתב מסוים. כמה חתמו אנשים על המכתב הזה? רק אני והוא, זה הכל, כן? אני והוא הושיענה. לכן אני מציע לפנות לאנשים, לשבור את שגרת יומם, ולחזור כל פעם, עם ישראל חייב וצריך, זה שוב שגרה, זה נהיה שגרה, זה לא שובר את שגרת היום. אבל אם נגיד, דבר למצער, אתה נמצא בתוך קהילה, דבר עם בני קהילה, דבר עם רבנים, ישמעו לו, זה בכלל לא דאגה שלנו, אבל צריך לראות את המציאות, שלא שומע אותנו עם ישראל. עם ישראל שומע את ערוץ טוב עם ההתלהמות הלאומנית, והם מביאים לשם מגישות דתיות צנועות, כן, והם מפמפמים את העניין הזה שתורה ומצוות זה לא חשוב בכלל, וחשוב איך להתגבר מבחינה צבאית, ומה החישובים המדיניים, ויושב אצלם אחד יוסיין, כן, אחד יוסיין שהוא מאיראן, שהוא לאומני חזק, והוא מספר ששם הוא עזב את שמירת תורה ומצוות, וביום שישי הוא היה הולך עם גויים לקולנוע, ולכן אין לו גם מבטא שאופייני ליהודי איראן, אלא מדבר כאיראן ניצח מזח, ואז הוא בשביל סיפוק הלאומנות שלו, הוא עלה לארץ, כן, ומספר איך צריכים להיות לאומנים חזקים, ואיך במזרח מכירים רק בכוח, כן, וכיוון שהוא יהודי מרקע מסורתי, הוא גם מדבר נגד, כמובן, נגד טרנסגנדרים ודברים כאלה, כן, תהיתי לו. אבל זה מה שרואה עם ישראל, ערוץ טוב. לכן חשוב שאנחנו לפחות כאן נגיד את האמת בעניין הזה שהתורה היא תורה, המצוות בין אדם למקום במקומם עומדים, היהודי הוא יהודי ביהדותו, ויהדותו בחיים זה שמירת תורה ומצוות, ויהדותו מלידה זה רק על פי ההלכה, ומזה אנחנו לא זזים, ואנחנו יודעים שהכל בידי בורא עולם, אנחנו לא במקומו, אנחנו יודעים שיש ריש בני ישראל, ההוראות שלו קיימנו כשהיה מול עינינו, וזוכרים את ההוראות שלו מאז שנעלם עינינו, ואנחנו צריכים לפנות לאנשים שמסביבנו, ובשביל זה לשבור את שגרת יומנו, לפחות בכהוא זה, כן, בעניינים האלה, לעורר לפחות הרבנים, זה נקרא לעורר את עם ישראל, כן, אנחנו יכולים גם כאן מהבמה הזאת שלנו המכובדת והנבחרת והצדיקה להגיד עם ישראל צריך להתעורר, אבל לא לחזור על זה 100 פעם, כי מזה עם ישראל ודאי לא יתעורר, אלא אדרבה, לדעתי הענייה צריך לחזור 100 פעם לאותם המעטים שאיתנו, שבפעם הבאה על מכתב מסוים לא נפרט, כן, אבל שנוגע לעניין של לקבוע את שלטונו של בורא עולם בעולם, יחתמו לא 2 אלא יחתמו 20, וואלה זה כבר יהיה התקדמות גדולה, כן, ובזה להתמקד בעזרת השם יתברך. כמובן גם כן אנחנו פונים לעם ישראל במעמדנו כיהודים שהם קשורים לריש בני ישראל, ולומדים את הדברים שלו ולומדים תורה, אנחנו פונים לכלל ישראל בוודאי, שצריכים לסלק את הרוצחים מהשלטון בכל אופן, על ידי זה שלא נותנים בהם אמון כלל וכלל, ולא צועקים שזה יותר טוב מזה, או שזה טוב ליהודים ולא טוב ליהודים, ולא מתענגים על דברי ההבל והקשקוש של ערוץ טוב, ומבינים שכולנו עם ישראל, כולנו עם ישראל, כי בורא העולם הקים את עם ישראל בעולם. כן, כמו שהציונים אומרים שיהודי הוא מי שחי בארץ, כן, משרת בצבא ומדבר עברית, לא משנה אם יהודי או לא יהודי, כן, גם אני אומר, לא משנה בן אדם יהודי או לא יהודי, מצד זה שהוא בן אדם. והתורה ניתנה
לאלה שהם יהודים, והיהודים לא יכולים להתנתק מהתורה. מי שמחליט שעניין היהדות זה לא התורה או כל דבר אחר, הוא נקרא מרשי הברית, אם הוא פועל בתחום הזה. האחרים נקראים תינוקות שנשבו וכל מיני דברים כאלה. לא בזה שחיים בארץ ומשרתים בצבא ומדברים עברית. תושבי הארץ הלא יהודים שמשרתים בצבא, כן, והם שופכים דמם בהגינם בפועל, כן, על חיי בני ישראל, כמו שאמרתי, שהרב אריאץ, שהיה לוחם הכי גדול והכי דגול בציונות. נתן יד ישירות להקמת מדינת הכפירה הזאת, כי זאת הייתה הדרך לקיים את חיי היהודים. כן? והדרך הזאת של היישוב שהיה כבר בארץ. ואחרי זה הם הרבו לעשות מעשים נוראים, למרר את חיי היהודים בגולה בארצות האסלאם, ולערוך פרובוקציות, וקיבצו עוד יותר יהודים, ועדיין הייתה סברה שהממשל הזה עוזר להגן על חיי היהודים בארץ. והסברה הזאת גם היא נמוגה בשלב מסוים, כבר לפני 32 שנה, והרב אמר מה שאמר, אבל היהודים שחיים פה עדיין צריכים, כן, כמו שאותם עובדי עצות ותינוקות שנשבו, וגויים שנלחמו על חייהם, והגנו על אלה שמאחוריהם, ולשם הישועה, הקדוש ברוך הוא בוודאי לא ייתן להכחיד את בני ישראל בארץ הקודש, בעזרת השם, כן, אנחנו מאמינים בזה. אבל דברים נוראים כבר קרו מעולם. הצלבנים כבשו את ארץ הקודש, והיה יישוב מפותח ודי משגשג, והם עקרו כמעט את כל היהודים שהיו. מסורות שלמות עבדו של היישוב הארץ ישראלי, בפיוט, בהלכה, בכל העבדו על ידי הצלבנים. כן, בא משה סלאח א-דין, גירש את הצלבנים, אז היהודים לאט לאט שוב השתרשו בארץ הקודש. היום אין לנו סלאח א-דין, לא צריכים את סלאח א-דין, צריך לבוא מלך המשיח. וכל אחד יקרב את בו במה שיכול, על ידי עשיית דירה בתחתונים. וגם על ידי קבלת פני משיח והתנתקות מהסור מרע ועשה טוב. אתה לא יכול לקבל את מלכותו של מלך המשיח, אם אתה עדיין יש מלכות עמלק, אתה משתף. לכן, ודאי להתנתק ממלכות עמלק, שכעת רואים בעליל שזו מלכות עמלק. ולהעמיד את כל עובדי העצות של חב"ד, במיוחד בנושא הזה. שברגע שיסורו מרע מעמלק, מיד אנחנו נראה את כוחו של מלך המשיח. מיד. בעזרת השם. ברגע שאנחנו אומרים, אני מקבל על עצמי מלכותו של מלך המשיח, הוא המלך כאן, מי שהקדוש ברוך הוא בחר בו, בלי להיכנס לוויכוחים. הקדוש ברוך הוא בחר את מלך המשיח, מי שמלך המשיח, אנחנו חיילים שלו. ובכוחו ננצח. לידן נוצר. הנשיא איתנו, והוא יגלנו. אמן. שיהיה בשורות טובות. תודה רבה לך, הרב יגאל יהודי, שהקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל מילי דמיתר, ימלא משאלות לבך לטובה, ונחזה בנחמת ציון. אמן ואמן. בשורות טובות. יחי המלך. יחי המלך.